A1 סה. אתה רוצה מים? יש לי איזה בקבוקים, איזה 2 שלוקים. הבאת בקבוק 2 ליטר, כמו הילדים המסכנים בכיתה של הטיול שנתי. לא, לקחתי מהשולחן, ליטר וחצי. קצת נשאר איזה חצי בקבוק, לקחתי אותו לדרך. גדול. היה לך מימייה לזה? בטח. של יחיד כזה. ברור. עם כזה ששמים על הגב. יש לי גם מצחקת בלי כובע. יש לי סט כאלה של דברים של יצורים. לא, למה? זה דור שלנו. אתה מדבר בבית ספרים האלה? מה, לא היית שם את זה בתוך מימייה? לא, הייתי מגניב מדי, לא. מה, למה? היה לי מימייה ירוקה, ככה כזה כמו המנורה הזוהרת כזאת, וזה היה נכנס שם. אני הייתי מהטמבלים האלה, שהכבוד שלהם והפוזה וזה יותר חשוב מהכל. לא לובש מעיל, כי זה פדיחה, לא אוכל סנדוויץ' בבית ספר. אתה לא מכיר את זה? לא. את הדפקות האלה של גיל נעורים? לא, אני מכיר את השפעת של ללבוש בגדים לא נוחים רק כי זה אופנתי. ברור, נו, אז בלי מעיל. בלי זה של מימייה, לא מביא בכלל מים. מי צריך? בא לבית ספר בלי, עם עט בכיס, בלי תיק. תראה את קרמל, חברים. לא, זה אני, היו תלמידים, כולם תלמידים טובים חוץ ממני, הייתי זוועה. שלא יאשימו אותך עכשיו שאתה הורס את התדמית של העיר. לא, חס וחלילה, חלילה, אני רק משפר אותה נראה לי, לא? מרשה לעצמי לומר. בסדר, לא יודע, אני לא תושב העיר. מאזיננו וצופנו לא, תעיד עליי, מה, תפרגן, מה, תעיד עליי, מה אכפת לך? בתור בן אדם? על הכיף הכיוף. תודה רבה. מה על הכיף הכיוף? אתה לא מכיר את הביטוי על הכיף הכיוף? אני מכיר, למה להגיד את זה אבל? לא הכיף כיוף, על הכיף הכיוף. כיוף. ברור. זה נוצר אז בחודשים הטובים של שריף. בואו נראה. הנה, כל פעם אני רושם לי נקודות. יאללה, לא עשיתי שעשועון. שכחתי את השעשועון. הבאת לי דווקא שאלה טובה לשעשועון. מה? מה המשחק במחזור האחרון שנה שעברה? נו. איזה משחק? אין לי מושג. לא זוכר. אתה מבין מה המשמעות של זה? הפסקתי לנסות להיזכר. תכף נשתף אתכם בדיונים שלנו סביב השאלה הזו. מה המשחק האחרון? המחזור האחרון בעונה שעברה. התדיינו על התוצאות במחזורים האחרונים. הוא דיבר איתי על... נתן פה מילים של החיקוי של אוחנה, פרסטיז' וכל מיני... זה פרסטיזה! כן. ואני טוען שזה חרת בפיתה, כל 4 ו5, 2... אני טוען שזה גם וגם. אני לא אומר שזה... עשינו פה איזה משהו... לא רואה להתייחסות, זה לא הקבוצה שלך שתהיה עונה הבאה, בתקוות. אי אפשר לדעת. אני רואה שמוציאים את זה עוד חודשיים. זה לא תהיה הקבוצה של צרצרים. זה כמו שבקיץ, לפני 9 באב, הוצאנו קטע כזה לרשתות. אני מצפה, אני יושב פה ואומר, עם מלא פאטוס כזה, מצפה שאחרי 9 באב, תהיה פה רכבת של החתמות. נכון. ואז העלו את זה והסתלבטו עליי. לא, בסדר, הסתלבטתי גם על עצמי. גדול. בצדק. כן, בהחלט. קודם כל, שלומך, ידידי. לא התראינו 3.5 חודשים. כן, המאזינים כבר כועסים ושוצפים וקוצפים, ובצדק, צודקים. אני אוהב שאחרי כל משחק הוא שולח לי, לא, צריך להקליט ישר, המאזינים, הצופים, שולחים לי הודעות. פתאום נעלם לאיזה שבועיים. שולח לו הודעה, רוצה להקליט הערב? לא, שומע, אני עם אחותי פה, לא, דבר איתי. כאילו, אני מקליט עוד איזה 4 פודים חוץ ממך, תעמוד בתור, נראה. אני בסמי עופר, האוטו שלי בטירת כרמל, אני ילד בן 8 ואחותי. הוא אומר לי, בוא נקליט אחרי המשחק. איפה, לך תביא את האוטו מטירה, לך תיסע. בוא ניקח אותך, אני זה להקליט ב2 בלילה להתחיל. זה צריך להכין אותי מראש. בכל מקרה, שלומי מצוין, סוף סוף נגמרה העונה הזאת, אז בכלל, אני בעננים. אתה יודע, נשרקה שריקת הסיום ואמרתי, יש, לא לניצחון. יש, הנחת רווחה. מה זה, כל התסכול, כל המועקה, כל החרא שיש לי על הלב, הכל כזה נעלם בשנייה, ואמרתי, יש, לא יהיו משחקים בזמן הקרוב וזה כיף. נשבע לך בחיי. קודם כל, להוציא את גביע הטוטו אולי, שתמיד דוחפים שם משחקים באוגוסט. ביולי כבר. ביולי? לא. כן, בדרך כלל ב-14 ביולי כבר כזה מתחילים. איך 14? זה תמיד במפעלים האירופיים, שזה אין לך. נכון, גביע טוטו. במקביל. באמת? אני לא זוכר שזה היה... כן, כי אתה היית באירופה, זה לא עניין אותך. יש לנו בדיחה, אני ובן דוד שלי, שהוא תמיד אומר לי, איפה הריינה יובנטוס ריינה? אתה זוכר את הריינה יובנטוס ריינה? בטח. ריינה יובנטוס ריינה. שלא ניצחנו, הפסדנו ועשינו טקו נגד ריינה, נכון? אני זוכר. לא. היה לנו הפסד וטקו נגד ריינה ובאמצע ניצחון על יובנטוס. הדיסוננס הזה של ה... לא, אבל הדיסוננס יותר גדול שלא ניצחנו את ריינה בשני המשחקים וניצחנו את יובנטוס באמצע. כן, זה גדול. לא יכולים על ריינה אבל. בהחלט. טוב, אז מה זה יהיה? זה פרק סיכום רשמי או שנעשה משהו מסודר יותר? יש נסכם עונה... כן? סיכום רשמי כזה? כן, המצטיין, אכזבה, עניינים. כן? כן. מה, לא התכוננתי. גם אני לא האמת.
אבל זה הפודקאסט שלנו, אנחנו מתכוננים אף פעם. באים, לא מדברים לפני תום ואני רק מה, היום מקליטים? כן, שום דבר. ההפך, אנחנו מקליטים לפני הרקורד, ואז רגע, עצור, רגע, בוא נלחץ, נתחיל את הפרק, ואז נדבר. הוא התחיל לדבר איתי שיחה, מה אתה חושב? אמרתי לו, תום, עזוב, בוא נשמור את הלהט הזה לפרק. התחיל פה להקציף, ויצאו לו כזה ברגים מהראש, וזצים, ואמרתי לו, תום, רגע, עצור, לא להתעצבן, אל תרתח, בוא נפתח מיקרופון, ואז תעשה את זה. לגמרי. טוב, אז נפתח? בוא נפתח. אז בוא נפתח. שלום לכולם, אהלן, פרק 179, יציע הכבוד, ברוכים הבאים. מסכמים את עונת 25-26, בהנחת רווחה, אתה אומר? שתלך לאלף הזה. עם ניצחון יפה, עם צמד ניצחונות יפים. חמישייה בטרנר, היה לנו? לא היה לנו מעולם. לא, אני לא חושב שלאף קבוצה הייתה חמישייה בטרנר. מעולם, לדעתי. מעניין. לא בדקתי את זה, לדעתי, תקנו אותי, כל האחברי הסטטיסטיקה, תקנו אותי אם אני טועה. אני חושב שאף קבוצה, אולי פרט למשחקים באירופה, בארץ, בישראל, אף קבוצה לא נתנה חמישייה בטרנר לבאר שבע. אני לא בטוח שבאר שבע חטפה חמישייה, נראה לי אפילו מה-6-2 בגמר גביע נגד מכבי תל אביב. וואלה, שזה גם לפני איזה 3-4 עונות. איזה 4 עונות? לפני איזה 11 שנה. ה-6-2? וואו. כן. לא, סליחה, התבלבלתי עם ה-6-2 של ביתר. שביתר תל אביב היה העונה. כן. וואלה, וגם אני אומר 2-3 התבלבלו לי גם לא, הזמנים. בסדר, נהיה לך סלט בראש מהעונה המגעילה הזאת, הכל טוב. קורה לכולנו. מטורף. לא, בזמנים אני גרוע בלי קשר. אז יכולים לספר לי על זה שזה היה באר שבע עם הרכב שלישי, ושזה garbage time, ובלה בלה בלה. טוב, חכה, נדבר, גם על זה לנו, כבר התווכחנו על זה על ההתחלה. נגיד קודם כל תודה רבה לחברים העיקריים שלנו מקהילת מכבי חיפה עולמות, שעוזרים, תומכים בנו, משתפים את הפרקים ואת הקטעים המובילים גם אצלם. וכמובן לפודקאסט פקטורי, שמערכים אותנו באולפן הנהדר הזה, מזה כבר 7,500 פרקים. אז חברים מפודקאסט פקטורי, תודה רבה לכם. אז רגע, אז בואו נעשה אות. ניקח שלוק מהליטר וחצי, ונצא לדרך. אז חברים, תודה רבה שהצטרפתם יציע הכבוד, הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. כאן תום וקנין, לצידי נמרוד עוד, פרק 179, יוצאים לדרך. יציע הכבוד, הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. מגישים תום וקנין ונמרוד הוד. כן כך נראה העיירה שלי, אם תעצור אולי תראה אותי. יפה, אהלן, ערב טוב לך, נמרוד הוד. ערב אור לך, תום וקנין. הידוע בכינויו נמהוד. נמהוד. כן. לא ידעו בכינוי בשום מקום חוץ מפה, בדלת אמותינו פה באולפן. אצלי בטלפון, אתה רשום נמהוד. אוקיי. יותר מזה, אני גם לא זוכר, ותמיד כשאני מחפש אותך בוואטסאפ, אני רושם נמרוד, ואז ברייש זה נופל לי, ואני אומר, אוי, שכחתי. איזה גול עצמי זה. הייתי משנה במקומה מזמן לנמרוד. כל פעם מחדש אני נופל מהמלכודת של עצמי. אהלן, שלום לכם, תודה רבה שהצטרפתם, מסכמים עונה. טוב, יש הרבה דברים לדבר עליהם, לפני סיכום עונה. מיליון. אתה יודע, אני רוצה דווקא לפתוח, להגיד ברכות לפועל באר שבע על האליפות השישית, בתולדותיה, אלופת המדינה, מגיע להם, כל הכבוד להם. אופי של אליפות לא קונים במכולת, עוד בית"ר ירושלים, אין מה לעשות. אמת. וכמה שמחתי הפועל באר שבע ניצחו את מכבי תל אביב, וראינו את בית"ר שם מדשדשים, וראינו את הצלמת שם מסמנת להצילי 4-2 להם. זה היה עונג צרוף, מעולם לא נהניתי כל כך מרגעים שהם לא הצלחה של הקבוצה שלי. וזה קצת, אמרת, זה קצת נהנו הפועל חיפה, שזה בעייתי. יש לך עונות שאתה הפועל חיפה, מה לעשות? מצד שני, זאת המציאות האובייקטיבית, אנחנו אכלנו חרה, אין לנו מה להשיג יותר בעונה הזאת, אז לפחות נהנה מהמפלה של אלה שמוציאים אותנו שם כבר שנתיים, בסדר? כן. הם ראויים לזה. אתה יודע מה הכי משעשע אותי? שראיתי בתגובות את אוהדי בית"ר, לא מבינים מה אנחנו רוצים מהם, למה חגגנו. אין להם מושג, איזה חוסר מודעות, הם לא מבינים בכלל מה הם עשו לנו. אתה שמת לב לזה? הבחנת בתופעה הזאת? שמה, הופתעו מזה ששמחנו... אוהדי בית"ר היו בהלם. אני לא מאמין, עד עכשיו אני אהבתי את חיפה, הייתי באדם, באמת? תגידו מה, אתם גנובים? אתם מוצאים לנו את הנשמה, אוכלים לנו את הלב עם כפית כבר שנתיים.
איך לקחנו לכם את זה, ואיך לקחנו לכם את ההוא, והוא רוצה, בטח, הוא רוצה לשחק בקבוצה הכי גדולה במדינה. ותראו איך ירין נפרד מאיתנו בדמעות, הוא לא רוצה ללכת אליהם בכלל. מה כתבו כל השחקנים הקטנים של בית"ר, המגעילים שהסבירו, אשכרה נתנו גושפנקה לזה, תביאו לנו עוד כאלה. שהם ראויים לזה שאנחנו שמחים לידם. הגושפנקה, הם נפרדו מירין לוי בסטורי, הלב שלך צהוב שחור. זאת אומרת, מה הם אומרים לנו בסאבטקסט? גם אם הוא ישחק אצלכם, והלב הוא צהוב שחור, הוא רוצה בית"ר. כי אין אווירה כמו בטדי. ואין כמו בית"ר, הקבוצה של המדינה, בטח, הקבוצה של המדינה עם 6 אליפויות, ואפס הישגים באירופה, אתם הקבוצה של המדינה, ברור. כן, כן. בוודאי, ואפילו לא מקום שלישי בכמות אוהדים בארץ, אבל אתם הקבוצה של המדינה. כן. ועברו אותך באיזה 200 אוהדים, באיזה פרק מסוים של העונה, בקהל המשחק, כי אתם בשיא שלכם מזה 20 שנה, ואנחנו בשפל שלנו מזה 10 שנים. ועקפתם אותם ב-200. ועקפתם אותם ב-200 אוהדים, שגם זה, לך תחשב וחשב את ה-200 האלה. גם את מי מעניין, אתה יודע, גם אוהדים, את מי זה מעניין? זה מעניין אותם. שאנחנו התהדרנו בזה שאנחנו הקהל הכי גדול במדינה, ועכשיו הם עקפו אותנו ב-150 אוהדים. וואו. איזה ויכוח רם מעלה, מה שנקרא. גם תחשוב על זה, גם יש להם, הם עקפו אותנו ב-150, ויש להם מצטדיון גם של 30,000, ויש להם יותר משחקי עונה מאילנו. להם נגד מכבי תל אביב, זה משחק שהוא אש, גם לנו. עזוב, אם אתה רוצה להשוות, נגד באר שבע משחק אש. אם אתה רוצה להשוות, תיקח את הנקודה הטובה ביותר. הרי בהצלחות, בוא נגיד ככה, רוב הקבוצות ימלאו את האצטדיון, הגדולות. כן. בוא נלך על השפל. מה היה כאן בשפל של מכבי חיפה? ומה היה כאן בשפל של בית"ר ירושלים? צודק. בשפל של מכבי חיפה היינו 10-12 אלף ביציאה. שפל, אני מדבר איתך עונות 17-18, פלייאוף תחתון, משהו מזעזע, 33 נקודות. גם עכשיו, 13,000. לא, עכשיו היה קצת יותר, אני הולך על השפל. לא, עם הקהל של היריבה היינו 15,000. אני הולך על השפל, זה עונות 17-18, אלה היו המספרים. היו פה אפילו 4 ספרות של קהל במשחקים מסוימים, כן, מול רעננה, מול כל מיני קבוצות כאלה של... אשקלון, נכון, אני זוכר. מה היה כאן בשנות השפל של בית"ר ירושלים? שרפו את בית וגן. 2,000. ליטרלי. היו להם 2,000. לא, שרפתם את בית וגן. עזוב לה להגיע למשחקים. איימתם על בעלים. איימתם על שחקנים. על מה אתם מדברים בכלל? איך זה בר השוואה בכלל? איך זה עולה? עזוב, זה אני מוציא... איך זה עולה לאותו קנה? יש איזה קונטקסט, אני לא מחשיב, כי יש איזה קונטקסט, זה הגיעו צ'צ'נים ומוסלמים. לא רק זה, מה פתאום? לא נכון, לא. פורצים לאימונים, ומאיימים על ברוכיין, וניגשים לאיזה אף אליו. די, נו. טוב, זה עושים גם אצלנו, בוא, עזוב. פרצו לאימון, שיחקו כדורגל ביניהם, נו, עזוב אותך. נגעו בשחקנים פיזית? אני לא יודע, לא ראיתי. תקפו מישהו? מאיפה אני יודע? היית יודע אם זה היה קורה, נכון? לא, ניגשו אליהם, התחילו לצעוק, אני לא יודע מה, ואז הם הלכו לחדר הלבשה. זה לא, אתה לא יכול להשוות את השפל של בית"ר ירושלים לשפל של מכבי חיפה. אתה רוצה שנגיע לקהל? אני עוד לא הגעתי לקהל אפילו של בית"ר. גם הגיעו לטדי בשנות השפל. עזוב. מה זה שנות? הרוב זה שפל. מה נכנסנו לדיון הזה? לא, אני אומר, מכבי חיפה מועדון. איך אתם בכלל מרשים הרבה יותר גדול מבית"ר ירושלים, זה בכלל לא אותו סדר גודל, אין בכלל מה להשוות, זה רק עוד בית"ר המדומיינים האלה, שיש להם כל מיני פנטזיות בראש, וכל מיני סרטים, וכל מיני... על גבול הסכיזופרניה, אני לא יודע מאיפה מביאים את הדברים האלה. הקבוצה של המדינה, ומי שלא חווה טדי, לא חווה... זה... בטח, עם השיר וחצי שלכם, עם המעווח מחדר לידה, וכל הקופים... נו, בסדר, אוקיי. ונגמרו השירים עד סוף המשחק. אתם הקהל הכי טוב. אז התחלתי, אז יאללה, הנה, אני סוגר סוגריים, והחלתי מזל טוב להפועל באר שבע. מגיע להם, כל הכבוד להם, לקחו את האליפות הזאת בצורה הכי הוגנת שאפשר. ואתה יודע, הכי מרגש היה, באמת אני אומר, אני צופה במשחק, אני רואה את החגיגות של התאומים הורן ביציאה, ואתה אומר, אני חושב לעצמי, אתה מכיר את כל הסיפורי לפני 3 שנים הייתי נרקומן, היום אני מולטי מיליארדר, סיפורי הצלחה כאלה סנסציוניים, שאתה לא, בחיים לא... אין שום דיסוננס גדול יותר אתה אשכרה לוקח אותו 2 אחורה, 3 שנים אחורה, הבן אדם היה פאקינג מתחת לאדמה בעזה, היום הוא חוגג אליפות עם הקבוצה שלו ביציאה. נראה לי אפילו שנה, אני לא אגזים אם אני אומר שנה, אני לא זוכר מה תאריך השחרור שלו, אבל אתה אומר לעצמך, מה? איזה... המוח, כאילו הפה אומר את זה, והמוח לא יכול להבין מה הפה אומר. 1-2 אחורה, מתחת לאדמה בעזה, על סף מוות, היום חוגג אליפות עם הקבוצה שלו ביציאה בבאר שבע. רק במדינת ישראל דברים כאלה יכולים לקרות. אני לא יודע אם אני אומר את זה בכלל לרעה, לטובה, לא... זה משהו שהמוח... לראות את התמונות האלה של... נראה לי זה היה אחד התאומים, אני לא יודע אם הם היו ביחד, תקנו אותי אם אני טועה, זה אז... הם לא תאומים לדעתי. לא תאומים? לא, הם לא תאומים. הם דומים, אבל הם לא תאומים. לא תאומים? אז ראיתי אחד מהם, את יאיר לדעתי, חוגג ביציאה וזה ריגש אותי.
יודע, אתה שנייה רגע יוצא מהקונחייה של האוהד של ספורט, האוהד, וחוזר חזרה לתבנית הזאת של הישראלי, הציוני, היהודי, מרגש. כן, מצטרף, ברכות לבאר שבע. גם לא מועדון שידענו ימים פחות טובים איתו בדינמיקה שלנו, של מכבי חיפה איתו. אבל בסוף בית"ר הצליחה להקדים את באר שבע במידת הכעס שלנו כלפיה. אז קצת התינה כלפי באר שבע ירדה, וגם קודם כל מגיע להם, ודבר שני, כמובן משפחת הורן ראויה לזה מאוד, וכיף שהם זכו לזה, ושזה נתן להם קצת עדנה אחרי כל החרא שהם אכלו. ואני רוצה, אם כבר נוגעים בבאר שבע, להגיד גם כל הכבוד לקנגו, שבא לפה לתקוע אצבע לברק בכר בעין, ועשה את זה. תקל את כל היד. מה זה, את כל היד, והוא יכול ללכת עכשיו. ועכשיו הוא יכול לעזוב. הוא ילך? הוא הצהיר שהוא רוצה לעזוב, כן. הצהיר שהוא רוצה לעזוב. כן. שהוא מיצה. לאן? אירופה. אירופה. כן. בן כמה הוא? 26. כן? בשיא. שחקן אדיר. איזה כל הכבוד לו, אדיר. שחקן עונה. שחקן עונה. מעריך אותו, מאוד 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 מעריך אותו. אחד אתה יודע, מסוג היריבים שאתה אוהב. כמו שהיריבים אוהבו את שרון שרי, כן. מאוד אוהב כאן. אני גם באופן אישי מאוד אוהב את הצורה שבה הוא עובר שחקן. אתה ראית איך הוא עובר שחקן? אני אוהב את כל הצורה שבה הוא משחק. לא, עזוב, הוא עובר אותך עם פס לשטח, זה כאילו, זה הכי משפיל שיכול להיות. הוא עוקף אותך כאילו אתה לא קיים. כמו יוסן בולט. מדהים. שחקן, מדהים. סט יכולות מאוד מאוד ורסטילי, אתה יודע, יש לו הכל מהכל, גם מהירות וגם חוכמת משחק. תודה שהצטרפת לנו ליציע הכבוד באר שבע. לא, תשמע, גם זה יום אחד אגב. צריך לפרגן, צריך לפרגן. ועכשיו נגיע לענייני מכבי חיפה. הנה. אם אתה רוצה לפתוח? קודם כל, חשוב לי לפרגן. תראה, היינו במדרון חלקלק, שכבר החלקנו בו, הגענו כבר כמעט התרסקנו על האדמה. ממש שנייה לפני כן נפלנו על איזה, אתה מכיר את המדפים האלה שיוצאים מהמדרון, ונאחזים בהם שנייה לפני שנופלים? זה בדיוק מה שקרה עם מכבי חיפה בשבוע האחרון. כי היה הכי קל ליפול לתהומות של השפלות בלתי נגמרות, ולסיים את העונה הזאת בטון צורם, ומכבי חיפה ידעה לעשות את הסטופ, אפילו נגד הפועל פתח תקווה, שהיה שם פנדל בגניבה שלא ולא נברא, זה היה אמור להיות 3 ניצחונות רצוף, עשינו טקו קצת מבאס, 2 ניצחונות סטייל חבל על הזמן, יכולים לספר לי סיפורים עד מחר, הרכבים משניים, גרבג' 2, קבוצות שרצו לשחק. אני אגיד אותו דבר מצידנו, 16 שחקני סגל פצועים. זה לא נכון? אבל זה נכון גם לגבי מכבי חיפה. זה הרכב שלישי נגד הרכב שלישי. נו. אז מה העניין פה? העניין פה, כמו שאמרתי לפני הפרק וצחקת עלי, פרסטיג'ה. יזכרו את זה תמיד. מה זה תמיד? זה רשום כי את המשחק האחרון של העונה שעברת זוכר. רשום בהיסטוריה. די, נו. רשום בהיסטוריה. מכבי חיפה תקע 5 לבאר שבע. כמו שאמרתי, אף אחד לא תקע 5 לבאר שבע בטרנר לדעתי. אף אחד לא תקע 5 לבאר שבע לדעתי בעשור האחרון באופן כללי. אולי רק באירופה, כן, באירופה הם חטפו מהקרואטים, לא משנה. אני חושב שהם באו באמת בהילוך שני, כי יש להם מטרה גדולה יותר מחרתיים, וזה הלך לקוז'וך פחות ממה שהוא רצה. אתה מבין? הוא אמר, יאללה, בוא נגיע בהרכב שני, טבעי לגמרי, אין שום בעיה. ברור, זה מה שהוא צריך לעשות. וזה קרס לו מדי. הוא רצה מקסימום להפסיד איזה 2-1 כזה, גג. כן, 2-3. אתה רואה ב2 הוא לא מגיב, ב3 הוא לא מגיב, התחיל להגיב ב4. אתה מבין? כי אז הוא מבין שזה מתחיל להגיע למספרים לא נעימים. לא נעים, הולכים לחגוג אליפות פה. חטפו 5 וחגגו אליפות, זה לא נעים. מבאס. ויודעת את זה, יש פה קבוצה של חגיגה אליפות עם הפסד, לקבוצה שמתחרתה ישירות על תארים. כן, יש הפסד, יש חטוף 5. ברור. וואו, זה צורם, אם הייתי חוטף 5, לא משנה עם איזה הרכב, הייתי אחרי זה הולך הביתה בלי ארגון. לא, אבל אני לא אשכח את המשחק הזה שהפסדנו 3-1 למכבי תל אביב, גלוך התעלל בנו. זה היה 3, יכול להיות 6 ו7 בקלות, זה היה שם באמת התנהלויות ברחבה שאתה אומר, מה זה, הם נותנים להם? מה הולך פה? זה היה לא נעים. אז אותו דבר. אותו דבר, ואתה רואה גם את השערים של מלמד, בוא, זה לבד ברחבה, עוצר. אל תוריד מה... עוצר, שואל את אליאסי, שומע? מה נשמע, אחי? בוא, לא ראיתי לך פה הרבה זמן, לא שיחקת? מאיזה פינה מתאים לך? לא, שנייה, הבלם שלך תכף מגיע, אני כבר אחליט לאיפה אני בוא קיביתי את הבוילר שיצאתי מהבית. רגע, אני חייג על אשתי. מה עם הגז? מה קורה כפה? לא, אני באמצע המשחק, תעני לי זריז. אתה מבין? אחי שנייה, אני צריך לבעוט בכדור. מכניס? קיביתי את הבוילר? לא, אני איתך. זה לא רציני, נו. ועדיין, אל תוריד ממה שמלמד עשה, אל תנמיך. לא, אני אנמיך את מלמד. 3 גדול. מישהו יכול להנמיך את השחקן הזה העונה? בכל מובן. מדברים על כל המשחק. מכבי חיפה מנמיכה אותו, מה זה מישהו יכול? זה ברור. אני יכול לסייג את זה, ואני גם אסייג את זה. נמשיך לדבר על אבל איזה סוריאליסטי זה לסיים עם 3 את העונה הזאת. כן. אתה אומר, קנגו תקע לנו, גיא מלמד תקע לבחר לא פחות. לבחר ולרפאלו. כן, הוא שיבש להם את התוכניות.
הם רוצים להנמיך, והוא רק מרים את עצמו. כן. כל פעם שמים אותו לספסל, נכנס, שם גול. מורידים אותו מהסגל, חוזר, נותן 3. מורידים לו מ-10 דקות ל-5 דקות, עדיין נותן את הגול. מורידים אותו מ-5 דקות ל-3 דקות, נותן את הגול. ככל שיענונו כן ירבה וכן יפרוץ. אין, זה גיא מלמד. מדהים. ככל שמענים אותו, הוא יותר פורץ קדימה. מדהים. אז תשמע, צריך לסייג את זה ולהגיד, גיא מלמד זה חלוץ שיותר מתאים, ואני לא אומר את זה כדי להנמיך, יותר מתאים לסגנון של קבוצות קטנות. למה? הוא יותר מתאים לקבוצות שיוצאות למעברים, שמתגוננות ויוצאות קדימה. בהפועל חיפה הוא עושה את זה מדהים, והוא היה שם גם מלך שערים. ועכשיו מכבי חיפה כרגע, נכון, היא קבוצה קטנה שמתגוננת ויוצאת למעברים, זה גם מה שהיה אתמול. בגלל זה אתמול הוא בא אחר לידי ביטוי. רגע, אבל אם בונים קבוצה ואומרים לך, תשמע, אני הולך להביא חלוץ זר בכיר, וגיא מלמד יהיה חלוץ שני. מדהים. אתה אומר לעצמך, לא הגיוני, זה לא רמה של מכבי חיפה? ממש לא. חד נכון? משמעית אז משהו. מה, אז איפה היחס הזה, איפה ההלימה בין היחס לשחקן לבין לא. היכולת שלו על מגרש? קודם כל, מכבי חיפה מעולם לא הצטנה ביחסי אנוש, שזה בראש ובראשונה, בכל ארגון, בכל חברה, לא משנה, עזוב, אפילו לא כדורגל, חברת תרופות, לא יודע, יחסי אנוש, דבר ראשון. מקום שיש בו יחסי אנוש בריאים וטובים, הוא מקום בריא וטוב שיש בו תשתית להצלחה. זה א' ב' של הצלחה. במכבי חיפה, מאז ומתמיד, לפחות איך שנראה כלפי חוץ, אני לא יודע מה קורה בפנים, אני לא רוצה להגיד את זה כעובדה מוגמרת, מה שאני רואה כאוהד, ומבחינתי מה שמצטער החוצה זה חשוב באותה מידה כמו המציאות האובייקטיבית, נראה שיחסי האנוש במכבי חיפה טעוני שיפור. משהו שם לא עובד טוב, לא נכון. ולא בכדי גם היום אני אפתח סוגריים, סוף פוטגורנו יוצא על ליאור רפאלוב על 2000. זה גדול. קודם כל המועדון, זה מוכיח שהמועדון לא מקצועני מספיק. יש אווירה מאוד מאוד שכונתית, כל אחד הטוב בעיניו יעשה. וגם זה מעיד על יחסי אנוש ברמה מאוד נמוכה. ממדרים שחקנים, מספסלים, מעלימים אותם, לא מדברים איתם, עושים להם גוסטינג, גורמים להם להרגיש רע. ברק לראשונה מחרטט במסיבות עיתונאים. כן, הוא יודע על מה אני מדבר איתו. לא, הוא לא יודע, אין לו מושג. אין לו שמץ של מושג. פה ברק לראשונה נתפס בשקר. על מי הוא דיבר? על גיא מלמד. גיא מלמד, אוקיי, כן. ואז מה מלמד קורה עם גיא סתר אותו. מלמד? לא, אני דיברתי איתו, והוא יודע מה הוא צריך לשפר, וגיא כזה. לא יודע מה רוצה. לא... מי זה ברק בכלל? ברק מה? מי? יש כל כך הרבה ברקים פה, אני לא... אז כן, זה מבאס. אז קודם כל יחסי אנוש דבר ראשון. חלוץ שמראה, גם מראה, ספסלת אותו, העלמת אותו חצי עונה. החזרת אותו, נתן גולים בצרורות. עוד פעם ספסלת אותו. קודם כל, זה חורה. העונה כבר נשרפה, מתה. תן לבן לסיים עונה כמו שצריך. אחרי זה בקיץ תעשה מה שאתה רוצה. ונתן לו, וגמר לו. וכל פעם שאתה נותן לו, לא נתן לו. נתן לו, נדבר על המשחק האחרון. פה רבע הזדמנות, פה. וכל פעם שהוא שיחק, הוא הביא תפוקה. אז אני... 15 שערים מכלום דקות. אני לא יודע מה הסכום הכללי של הדקות, אבל מטורף. מעט מאוד, יש לו... יחס דקה גול זה... ב-20 משחקים, משהו כזה. מטורף. 15 שערים ושני בישולים ב-20 משחקים. מטורף. 19 משחקים, סליחה. מטורף. תקשיב, הבן אדם שיחק 14 משחקים בהרכב. אבל כמה דקות? לא יודע. 14 משחקים בהרכב, אפשר להסיק שהוא שיחק את רוב המשחקים בין 60 ל-90 דקות. כן. ו4 משחקים כמחליף. אני חושב שאם באמת נעשה חישוב כזה, אני אכין את זה לפרק הבא של שער פר דקה, הוא עומד בטופ... מטורף. בטופ אבל להגיד, אבל 20-30 נגיד בכל הזמנים. שער גול. חד משמעית, אני לא יודע אם יש נתונים כאלה 20 שנה אחורה, אבל... אני יכול להתחבר לזה, כאילו הערכה גסה שלי, כי אני איתך. כן, זה שם. לא רוצה להגיד טופ 10, אני באמת זורק את זה, אבל אולי היו פה עונות באמת אידיוטיות של חלוצים, אבל זה... אצילי וכאלה. כן, אבל אתה לא יכול להתעלם מזה בצורה כזו. אתה לא יכול לחבות את זה כזו וולגריות. גם זה כל כך, אני אומר שאנחנו כל כך לא מקצוענים, הייתה כותרת לא נציין איפה, כי אני רוצה לרדת עליו, באחד מהשופרות הכי מרכזיים לכאורה של רפאלו ושל מכבי חיפה, מיד אחרי המשחק כותרת. מלמד ככל הנראה יישאר לאור היכולת... מה? אתם מוציאים אותו מהמשוואה, משפילים אותו, לא נותנים לו הזדמנויות, למרות שהוא לקח אותם ב10 ידיים כל הזדמנות. אתם מוציאים אותו מהרכב, מתנהלים מולו באופן לא מקצועני, ואז נותן 3 במשחק גרבג' האחרון, וזהו בתוכניות, כן בתוכניות. מה זה הקרקס הזה? מה זה השכונה הזאת? זו השכונה. אני באמת לא מצליח להבין. מה זה פה תנועת נוער? מה זה פה איזה חוג אחר הצהריים? אנחנו מועדון מקצועני שמתיימר להיות אירופי, כל הזמן אירופה. איזה אירופה? אולי אלבניה.
אולי איזה מקום נכשל יש באירופה? נכשל? כן. איזה מדינה... יש לך נגד את ישראל, נגיד. ישראל, אוקיי. מה זה פה ישראל? כן. אני באמת לא מצליח להבין את ההתנהלות. ואני כן יכול איתך, אני מבין, ה-GPS זה חשוב, אני לא אומר את זה בסרקזם. ה-GPS זה חשוב. שחקן שעובד בשביל עצמו ולא עובד בשביל אחרים, זה פוגע בקבוצה. בקבוצה ברמה גבוהה, כן, צריך להיות חלוץ. אבל יש לעשות את ההתאמות, ויש, שומע, אתה צריך לחזק פה איזה משהו קטן, אז אתה אומר, אז אתה מודח, אתה באי המתים עכשיו. בדיוק. עד שלא תשפר את משהו קטן הזה. זו הייתה אסקלציה קיצונית מדי, כן. הוא צריך להיות במכבי חיפה, צריך להביא חלוץ זר לפניו, בעל שיעור קומה, אבל הוא חלוץ שבהחלט יכול להיות לך לעזר, כשאתה נתקע בסיטואציות, אם אתה עכשיו בונה קבוצה לאליפות, בעזרת השם הלוואי, ואתה נתקע מול איזה סכנין כזה, בדקה 80, 70. משחקי גביע למיניהם. אחלה שחקן, כן, זה אחלה שחקן להכניס, זה שחקן, בסוף מלמד, זה שחקן ברמה גבוהה. גם לפתוח במשחקים, אי אלו משחקים, לפתוח, למה לא? כן. בקבוצה בריאה, שיש לה קישור טוב, קשר 10 טוב, קשר 50-50 טוב, כנפיים ברמה גבוהה. כן, גם מלמד יכול להביא 20 שערים בעונה, מה רע לנו? נכון. אם אתה מביא פה חלוץ בכיר, שמביא פה 25 שערים בעונה, ומתחתיו חלוץ כמו גיא מלמד, שמוסיף עוד 15, מצוין. מדהים. כן. והוא ייתן את ה-15. ברור שהוא ייתן, הנה, הוא נתן. קשור לו את הידיים והרגליים, הוא נותן 15. הנה, הוא נתן. הנה. תעשה לו ווזרי, הוא שם 15. כן. תרצה מה שאתה רוצה, תנטרל אותו. הרי אם הייתי אומר לך עכשיו, אנחנו נביא בקיץ חלוץ זר, מין נבואה שכזו, חלוץ זר, ייתן 15 שערים בעונה. אתה אומר, וואלה, נחמד, חביב. אולי לא איזה סופרסטאר, וואלה. מעולה, מבסוט. עונה ראשונה, חלוץ זר, 15 שערים, נהדר. למה כשם זה מתחלף לגיא מלמד זה פתאום לא ראוי? אין בעיה, כמו שאתה אומר, אפשר להסתכל רק על המספרים, יש פה עוד מכלול מסביב, סבבה. אז בוא נעשה את ההתאמות, בוא נראה איך אנחנו משתמשים בו, כמו שאתה אומר. למדר את זה לחלוטין. בחיים הכל זה מיתוג. הכל מיתוג בחיים. אני חושב שגיא מלמד הוא המרקו בלבול של החלוצים. חסר לו את הברק הזה. חסר לו את למרקו חסר את הברק. אז גם גיא מלמד, חסר לו את משהו ברמת הקריזמה, אין מה לעשות. בסוף בני אדם מאוד שטחיים. מזכיר לי איזו שיחה פוליטית שהייתה לי השבוע, שאמרתי שאני שוקל לבחור בזליקה. ואז הבחור אמר, תשמע, אחלה בחור. זליחת אותך. הבעיה שחסר לו הוא לא פוליטיקאי טוב. אין לו את הבגלה מעל הראש. הוא מקצוע טוב. וזה נכון. אין לו את הבגלה. כן. יש כאלה שברמת הכוכבות, אבל לא הכוכבות המעשית, ברמת הכוכבות התפיסתית, איך הם מתפסים בעיני הסביבה, זה מה שסליחה על הביטוי, לא נגיד את המילה הזאת, דופק אותם. אוקיי, הנה, אמרתי מילה יותר מודנת. זה מה שדופק את גיא מלמד, וזה מה שדופק את בלבול, וזה מה שדופק הרבה אנשים בעולם. זה העולם, העולם שטחי. ואני גם לא יודע אם זה רע, כל עוד אתה באמת יודע לענות על המגרש, כי אם הוא עונה על המגרש, הנה, אז אנחנו עכשיו היחצנים של גיא, ובפורום אחר יהיה אוהד אחר שיהיה יחצן שלו, והכדורגל בסוף זה מה אבל אתה קולט שאם הוא לא דופק 15 שערים, הוא דופק נגיד 12, אם הוא לא דופק את השער אתמול, מוחקים אותו, וגם עושים רציונליזציות לזה, בגלל זה אני כל כך שמח בשבילו. הנה, הצמד הזה זה לא במקרה, והנה עוד שער הזה זה לא במקרה, והנה עוד שער הזה זה לא במקרה, והנה קחו גם עוד 3 לסוף, על הראש לכם. תשמע, דפק אותם, הוא דפק אותם. חבל הזמן. יושב אשכרה ביציאה, ולא מסוגל לסגור את הלסת. מזיע בבית השחי. מדהים. סחטן מלמד, כל הכבוד. גאה בך. דפקת את ליאור. והאהבה שהוא מקבל מהקהל זה עוד יותר כיף לראות. עוד יותר כיף לראות. דפקת את ליאור וברק, למרות שמי יודע אם ברק נשאר פה, אבל... גם גיא חוגג ככה, נכון? גיא חוגג רץ לשלט, לקהל. זיינתי אותם. אני לא שומר מילים. זיינתי אותם. כן, זיין אותם. אוקיי, תעשה תות. אל תעשה תות. לא צריך, אל תעשה תות. שום תות, איזה תות. אנחנו תות. תותים יש רק בשוק, עזוב אותך, אוקיי. טוב. וגם אותם אוכלים. אני חייב להתוודע, אני בשבוע האחרון להתוודות. כן, להתוודות אומרים? להתוודות. אני חייב להתוודות. אני השבוע היבבתי קצת. הצלחתי להסתיר את זה, אבל היה לי כזה... יבבת? מלבכי? אוקיי. היבבתי, אוקיי. לא, חשבתי הבהבת, להבהב. לא הבהבתי. ייבבתי. ייבבתי. כן. די, תשגע אותי. זה הכי הרבה שנאמר ייבבתי בפודקאסט כלשהו אי פעם. פר דקה, כמו מלמד, פר דקה. נקרא פרק, ייבבתי. שמע, אני פעמיים בכיתי בסמי עופר. פעם ראשונה, שעת המשחק פרישה של קטן. זה לא המשחק, זה הפרידה מול היציאה, עם השלט הגדול. מה זה בכיתי? כאילו, דמעות כזה שאלו לי כבר שלב שאני לא יכול להגיד, אוי, נכנס לי. לא נכנס לי. באמת התרגשתי. ואותו דבר קרה לי עם הפרידה של סק. מול הפועל תל אביב. תשמע, אתה יודע, הוא עומד שם ונואם, ואני כבר מריץ בראש את
את הסגירת מספריים על יוג'ין אנסה. איך כולם זוכרים את זה, אה? מה? אני חושב שרק לי זה חקוק בזיכרון כהרגע. איך עושים טאקל כשהחלוץ כבר ביתרון עליך? מה זה איך יתרון? מחצים? הוא כבר היה מול הוא השער, היה ביתרון של 20 מטר ממנו. סק בטירה. לא, כבר ראינו, הסתכלתי על אורך תוצאות. סק היה בטירה, בדיוק אכל משהו. שים את הכדור באמצע, אין טעם, אל תרוץ את זה. חבל על האנרגיה. שים את הכדור באמצע. והוא מגיע אליו עם איזה... לפיתה שהיא כל כך חלקה, והיא כל כך רחוקה מפנדל, וכמה קל להתקרב לפנדלים הכירורג. וזה היה... יממה, איזה... והשערים מול פריז, הכל בכלל, כל עונת האליפות הזו, איך שהוא הגיע והחליף את פלניץ', כל הסיפור הזה של מי יגיע במקום פלניץ'. הנה הגיע מישהו שבאמת בעונה הזו דיברנו, א', בכלל איך הוא דורך בארץ, מה הוא עושה פה, וב', שהוא הרבה יותר טוב מפלניץ', כמה דרגות מעל פלניץ'. אני לא יודע אם אתה זוכר, היה גם את הפרק שפלניץ' עזב, וממש אמרתי לך, תום, זו הזדמנות. אני רואה בעזיבה של פלניץ' הזדמנות להביא מישהו עוד יותר טוב. ואשכרה סק, גם דילן, שניהם הגיעו והצליחו להשכיח את פלניץ'. להשכיח אותו לחלוטין, מבחינתי לפחות, וגם סק עוד היה כינור שני בהתחלה. זאת אומרת, דילן היה ראשון. נכון. וסק גם הגיע פצוע, הוא הגיע לא בקשירות, אני לא אשכח את זה. נכון. ואז לאט סק, שבהתחלה היה מטריף אותי, רציתי להרוג אותו, כי הייתה לו בעיה קשה שמשמעת טקטית בהתחלה, כל הזמן היה שובר קווי נבדל, ויוצא לקטוף פרחים באזור החצי ומשאיר בור מאחוריו, שגם הם הוא עושה את זה לפעמים. כנראה גם בגלל זה לא נשאר במכבי חיפה בסוף, כי זה קרה לעיתים תכופות מדי כבר. אמנם זה היה כבר עניין פסיכולוגי, זה לא שהוא לא באמת ידע לעמוד, לא הייתה לו משמעת טקטית, הוא פשוט כבר לא רצה. באמת להיפרד ממנו בכיף, הוא מתחיל איתי עכשיו ביקורות, די. נתן פה 4 שנים מדהימות. שתקתי, זהו. 4 שנים מדהימות. מי שעוקב אחרי יציע הכבוד יודע שאני הסנגור הראשון של עבדולאי סק. גם בתחילת העונה שהיו קולות קטנים כאלה של אולי לא יישאר. אני אמרתי, מה? זה הראשון להישאר פה. כרגע ביכולת הנוכחית, באמת שאני מה להתווכח. סיים את דרכו בצורה הכי יפה שיש, לפני שזה מגיע למחוזות עוד יותר לא נעימים. אבל אני זוכר לסק בעיקר את הרגעים הטובים שלו פה. רק את הרגעים הטובים. היו מבחינתי. עונת האליפות הייתה כמעט מושלמת מבחינת בלם. אני אגדיל ואומר, מבחינתי, הבלם הטוב ביותר שחק בישראל. חד משמעית. לא רק במכבי חיפה. אני מנסה לעלות עוד שמות של בלמים ששיחקו פה, שיכולים איכשהו להתקרב אליו. שוב, אני מדבר על עונת הפריים, עונת האליפות עם הצ'מפיונס. לאחר מכן, אפשר להתווכח, חלה ירידה, מוסכם לחלוטין, מבין את זה. צריך גם לזכור שעבר פה טרגדיה שאנשים לא קמים ממנה לעולם. זה קל להגיד, אנשים כזה אומרים את זה בסוגריים. הוא עבר גם טרגדיה. לא, זה לא עבר גם טרגדיה. זו טרגדיה שאם חלילה כל אחד מאיתנו היה עובר, היה פורש מכדורגל. אי אפשר להמשיך אחרי זה. יש אנשים גם שפורשים מהחיים. מהחיים. אי אפשר להמשיך להתקיים אחרי דבר כזה. ילד שהולך, זה להפסיק לחיות. זה ילד שהולך, וילד שהולך בנסיבות טרגיות. בדיוק. לא באיזה צורה, טוב, אני לא עזוב את זה, אני לא אכנס לזה, אבל בצורה טרגית. זה משהו שאם חלילה כל אחד ממי שמאזין, או חלילה מישהו עובר את זה, לא משנה, כל אדם, כן, רק לשם הדוגמה. מתכנס בבית, מפסיק להסתפר, להתגלח, ויושב עד שהוא קמל. אי אפשר לקום מזה. והאדם אחרי חודשיים בא ושחק כדורגל. וביקש לחזור עוד לפני. כן. קיבל חופש מוחלט וביקש לחזור לפני. אז בקונטקסט הזה, זה פלא פלאים, גם היכולת הפחות טובה שהוא הציג, פלא פלאים. ולהוסיף לכל החבילה הזאת, את האהבה לחיפה, את האהבה למכבי חיפה, את האהבה לקהל הירוק, את עמידה איתנה במלחמה, שהוא לא עזב. בהחלט. את התשובה הזאת ברעיון שאני אזכור לו לעולמי עד. איך זה הלך? מי מבטיח לי שאני אקבל אהבה במקום אחר? אמרו לו, אתה רוצה... איפה עוד יבוא אותי ככה? אתה רוצה אחרי עונה כזאת אולי להשתדרג, אולי לא... אתה יודע, דיברנו על זה, הלוואי וישאר, אז כשאתה מוסיף לזה את הנדבך של הבן אדם, של הרגישות הזאת, של הבן אדם עומד ודומע מול סמי עופר, אתה אומר, וואו, באמת הייתי ביציאה. אפשר רק להצטער על זה שזאת הייתה פרידה ממנו, ולא מול יציאים מלאים, ובהצלחה, באסה הגיע לו הרבה יותר. הוא ראוי לי הרבה יותר מזה, אני מקווה שהוא עוד יבוא לבקר פה, ונעשה לו בעונת האליפות, בעזרת השם, איזה סטנדינג אוביישן כזה. לחלוטין. אחלה עבדולאי סק, אוהבים אותך, נאהב אותך תמיד. מודים לך על 4 שנים מדהימות, וזהו, נאחל לו בהצלחה, ובוא נראה אם אפשר להתעלות על פלניץ' וסק, אם אפשר לטפס עוד מדרגה. להתעלות על סק אי אפשר, על סק פריים אי אפשר, אבל יש פה עתיד, יש פה את שטייפמן שהוא בלם אדיר. בהחלט. את אלעד אמיר שברגע שיתגבר בעזרת השם על הפציעות, אמן, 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 שרק... יתגבר לחלוטין. כן, שרק יהיה לו מזל. יש לנו פה אחלה בלמים,
שון גם אתמול, אומנם משחק הרבה שם, רק קצת ניצוצות של חזרה לעצמו. הציל 2 גולים. אפשר לגדל פה צמד בלמים ישראלים שישחקו אחד עם השני? תשמע, אפשר, אמיר ושטייפן לגמרי יכולים לעשות את זה. יש קצת בעיה ששניהם משחקים בימין, ברגל ימין, אבל טכנית... זה שטויות לדעתי. טכנית שניהם יכולים לשחק ביחד. אותי לא מעניין אחלה חוליית הגנה. אותי מעניין מוביל כדור, לא מוביל כדור. אם שני מובילי כדור נהדר ושני מובילי כדור. תשמע, הכל תלוי בדינמיקה, במאמן שיודע להוציא את המיטב מהשחקנים שלו. אם בלוריאן לקח אליפות, ומי עוד בלמה איתו? בלטקסה, ויטור. ובלטקסה לקחו אליפות, היה גם טפונק כזה, לא משנה, אבל... טפונק כזה. טפונק. טפונק. לא, שהוא... פעם. באמצע יותר איכותי, אבל... בקיצור, אם בלוריאן לקח אליפות, שטייפן ואמיר לגמרי יכולים. זה זלזול, נתן עונה יפה מאוד בלוריאן. בלוריאן היה בלם של קבוצה תחתית לפני שהוא הגיע לבאר שבע. היה בלם, בא מהפועל תל אביב, מה? הוא ירד ליגה לפני שהוא הגיע לבאר שבע. לא, אני אומר, אבל נתן עונה יפה. אפשר להתעלם מזה, נתן עונה יפה מאוד. אם היו לך שווים את בלוריאן למכבי חיפה לפני שהוא הגיע לבאר שבע, היית שורף את המועדון, עזוב אותך. אבל אף אחד לא ידע, אבל אני אומר, once עשה, יפה, כל הכבוד. ברגע שיש מאמן שיודע להוציא את המיטב מהשחקנים שלו, וקוז'וך זה אחד שהוציא, לא מים, הוציא כל הזירו מהסלע, אז הכל אפשרי. בגלל זה אני אומר, בכל סיטואציה, הכל תלוי סיטואציה ודינמיקה. כן. אז אפשרי, לשאלתך אפשרי. יפה. מה עוד חוץ מזה? מבחינת משחק אתה רוצה? יש לי עוד נושאים, אבל אני רוצה לתת לך את ה... מבחינת משחק? תראה, אני לא רוצה למחוק את ה... זה הישג. לדפוק 4-1 להפועל תל אביב ו-5-2 להפועל באר שבע. בוא נדבר על זה באמת, התוצאות האלה, כמה זה באמת משקף וכמה זה... מדליק או לא מדליק, משנה או לא משנה, קרא לזה איך שאתה רוצה. לא משקף כלום. אם אתה אומר משקף, לא משקף כלום. זה... אסור לגזור מזה שום דבר על העונה הבאה. כל מי שהיה אתמול על הדשא שצריך להוציא ממנו את מלמד, צעירים, וזהו פחות או יותר. ירמקוב וזהו. לא, ירמקוב לא על הדשא, אני אומר מי שעל הדשא. מי שהיה, אוקיי. ירמקוב לדעתי לא יישאר. אנחנו רוצים, אבל לא יישאר כנראה. צעירים, מלמד וזהו. זה הכל. אפילו אזולאי שתקע אתמול צמד, גם שער שני מדהים בעיניי. כן, טכניקה מדהימה, וגם, אתה יודע, לא עצר, כיוון, נתן את זה בקלאץ', טק, וזה היה מאוד מרשים. וגם בדיוק מעל הראש של אליאסי. זה היה מושלם. בקו ישר. מושלם, גול מושלם, אין מה להגיד. עם זאת, אין לו מה, הוא לא יכול להיות שחקן מוביל במכבי חיפה, זה לא שם, כי בסוף הדברים שאתה מצטלם... רגע, אז בוא נתקיל אותך, הוא יכול להיות בסגל מכבי חיפה? סגל רחב, אתה יודע שכזה, שיש 11 מאוד מאוד סוליד, כזה, 11 מדהימים. הוא ישרוד בכזו קבוצה? אם הוא ישרוד, אז בדיוק זה המבחן. אם הוא ישרוד, אז מקומו שם. אם לא, אז האבולוציה תפלט אותו. כן. אין מה לעשות, זה החזק שורד. זה ככה זה בקבוצה גדולה, החזק שורד, זה אבולוציה. אם הוא ישרוד, מקומו במכבי חיפה. אז כן, לשאלתך כן. אגב, את האוהדים הוא קונה. אני רואה את כולם בקבוצות, ירמקוב, אזולאי וכל השאר הביתה. כל מיני... מה? לא, בסוף הפעולות... הזיכרון של אנשים קצר. כן, בסוף, שוב, צריך לשים את זה בקונטקסט הנכון. אני רוצה לפקוח את העיניים לכל המאזינים כרגע שמאזינים לנו, ואני מקווה שכמה שיותר... ואומר לכם את זה אוהד מספר אחת של איתן אזולאי, הייתי מת שהוא יגיע לפה, והגנתי אליו איזה 1.5 שנה, ואני מקווה שכמה שיותר יאזינים לו את זה כרגע. מכבי חיפה במחזורים האחרונים, ברק בכר עשה תוכנית חירום, תוכנית מגירה כזאת, תוכנית חירום של בלימת הסחף, והפך את מכבי חיפה לקבוצה תחתית, בצדק. מכבי חיפה הייתה צריכה מזמן כבר לשנות את ה-state of mind ולהפוך להיות קבוצה תחתית וככה להציל את הכבוד. אז אולי באטמוספירה הזאת של קבוצה תחתית, פרח. כנ"ל מלמד. בקבוצה יוזמת, שמכתיבה את הקצב, ששואפת להיות אלופה, ששואפת להישגים באירופה, אין לאזולאי מקום. בסגנון שאנחנו שואפים לשחק בו, הוא לא יכול להצליח. מול צפיפות, בקבוצה שצריכה ליזום, בשחקן שצריך לתת פס חכם בין שני בלמים, של לבוא מקו שני. הוא עושה את זה לא רע אגב, הוא בא מקו שני גם בקבוצה שאפתנית, הוא יכול לבוא מקו שני לא רע, אבל עדיין זה יותר מדי סימני שאלה לקבוצה שצריכה לעשות תוכנית הבראה זריזה. מכבי חיפה צריכה לשבור את הכלים, לשבור את ההגה חזק ולשנות הכל עכשיו מאפס. וזה גם המבחן של, יש פה את ינקלה ואת משפחת שחר, שיש לה מחאות מולם, ולא מצפים מהם מכלום, ואנחנו אפס ציפיות מהם. כי אתה אמרת, יש פה סגל שצריך לשנות, מי אמר בכלל שישתנה, נכון? אמרת משהו כזה. כן. מי אמר שישתנה בכלל? ולמה אתה אומר את זה? כי זה בגלל שאנחנו מצפים ממשפחת שחר, שצריך לעשות פה 200 שינויים, והם יעשו איזה 3, קוסמטיקה, על סגל שצריך אוברול, הם יעשו קוסמטיקה,
וקבעו שזה יעבור להם בשלום, כי יש חוזים כבדים שהם לא יכולים להתמודד איתם. אז זה בדיוק העניין, צריך לעשות פה, לשבור פה את ההגה, וזה מה שצריך לקרות. אי אפשר להסתנוור עם מה שקרה פה במשחקים האחרונים. זה אחלה, זה כיף, נתנו סימנו בטעם מתוק, לא אומר שום דבר על העונה הבאה. זה בוודאי. אז גם אז אולי זה אותו כנל. זה בוודאי. תשמע, צריך להגיד להם כל הכבוד על יש את וחצי שלי, רגע. שתי, אני מדבר בינתיים. סליחו לי. הייתי מדבר בינתיים, אתה רואה, סתם לקחת את זה. בקיצור, אני בא להגיד, כן יש כבוד לרביעייה מול הפועל תל אביב, וחמישייה לבאר שבע בטח בטרנר, אבל צריך לקחת את זה, לשים את זה במסגור הנכון. בדיוק. אלו ניצחונות, לא יודע אם המילה פרסטיג' היא נכונה, פרסטיג'ה אמרת. לא, החמישייה הזאת תחקק כהיסטורית. תראה. גם אם היא סתמית, היא היסטורית. אחברי הכדורגל יבואו ויגידו, כן, בחמישייה הבאה של באר שבע תקבל, יגידו, כן, גם מכבי חיפה ניצחה אותה, זה במחזור האחרון, בגרבג', יש כאלה שיזכרו, ויש כאלה שבאמת יסתכלו על הבורד ויגידו, וואלה, עוד 5 שנים מי יזכור, נתנו רביעייה לבאר שבע בטרנר, מחזור האחרון. בסדר. אני חושב שזה על הכיפק ונקסט. זהו. לא, בהחלט, אין ספק. זהו לגמרי, הדבר היחידי שאני לוקח מזה באמת זה את השלושה של גיא מלמד, שגם בו, שערים שכאילו מעבר היה שער אחד באמת במצב מאוד מאוד קל, עוד גול של באמת עומד לבד ברחבה לחלוטין, ועוד גול שזה הגול שהכי הרשים, זה הגול האחרון, שפשוט הכדור הגיע לויטור, הוא בא עם כתף, נייר אותו לחלוטין, כאילו ויטור שקל 15 קילו, ושם את הכדור ברשת. כל הגולים היו במרחק של 6 מטרים מאליאסי. אחלה בישול של ניב גבאי. בהחלט. יפה. מהיר, הוא סילון. כן. שמע, גם הביצוע שלו, גם הגול שלו ממחזור קודם מול הפועל תל אביב, יש לו בעיטות חץ כאלה, שקורות הרשת. אני אוהב שחקנים. הוא לוקח אותי ישר בכיוון כזה, אני מדבר על זה, מלמד תלך. זה מה שיפה. ניב גבאי. אני אוהב שחקנים שיורים את הכדור, כמו כף על הכדור בשנייה. כן. שלא לוקח זמן לכוון וליצור. אתה לא צופה את הכדור יוצא לו מהרגל, אתה לא צופה. בדיוק. מתי הוא בעט? כף על הכדור תוך שנייה. בשבריר שנייה. ויש לו ריצה. כמו רטה של... ויש לו ריצה, שים לב. יש לו ריצה קצת דין דוידית כזאת. צעדים ארוכים כאלה. מאוד דומה לו בטיפול בכדור. לגמרי, וואי, נכון. ממש דין דוד. אבל אתה יודע מה? אבל הוא מטפל בכדור טוב יותר מדין דוד. כשהוא משתלט עליו. דין דוד אולי רץ אליו יותר טוב, אבל גבאי מטפל בכדור טוב יותר. אני חושב שהם מאוד דומים, אתה צודק, הם אותו סוג שחקן. הכדור יותר קרוב לרגל. בריצה, זה היה ממש נראה לי כמו הצעדים של דין דוד, הצעדים הארוכים האלה, כשהרגל האחורית כל הזמן עולה עד למעלה. ככה הוא רץ קבוע. אז, אתה יודע, אם נראה ממנו את המספרים של דין, אז אחלה. הלוואי, אמן. אני מקווה בוא נראה אם הוא יישאר בכלל בעונה הבאה. בונים עליו, זהו. כן. אבל הוא לגמרי, הוא סוג שבאמת ממש באוריינטציה דומה לדין דוד, לא חשבתי על זה. יש לו גם יכולת של כנף וגם יכולת של חלוץ. כן, כן. הוא אוהב הרבה לשחק, זה לא כנף, זה יותר בכנפיים של הרחבה. זה סוג של, פעם היה כזה, שהיה משחקים 4-4-2, כששני החלוצים הם בקצוות של הרחבה. בקצוות של הרחבה, אתה מכיר את זה? שלא שניים קרובים, אלא שניים רחוקים כאלה. ככה זה לפחות היה בפיפה. אבל לדעתי גם כנף יכול לשחק. כנף, לא עכשיו כנף שדופק דריבלים ו... אז זהו, צריך לעשות את ההתאמות. בוא נראה. יש כל מיני סוגי כנף. בוא נראה, אתה לוקח אותו בחשבון עונה הבאה? בקטע של, כאילו, אל תקבל הצעות, תישאר? תראה, אני קשה לי, אני מצד אחד מאוד רוצה שהצעירים ישתלבו וקבלו הזדמנויות. זו דילמה. מצד שני, אנחנו במצב כל כך קטטוני, שהייתי רוצה שיביאו 11 כוכבים רק כדי רגע להחזיר את האליפות לפה. אני חולם, כן, אני אומר, בתסריט האוטופי. להביא איזה 11 שחקנים מטורפים, 15, סליחה, מטורפים, ולהחזיר לפה רגע את ה... להחזיר את מרכז הכובד... גבאי לא יכול להיות כוכב. לא בעונה הבאה. לא בעונה הבאה. לא, בעונה הבאה כוכב הוא לא יכול להיות, בעיניי לפחות. כוכב הוא יכול להיות בעתיד. יש לו את היכולות... אולי זו העונה שהוא צריך לפרוץ בה, ועכשיו תביא שחקנים שיקחו, שישימו עליו את הצל ופחות תראה אותו. אולי, אבל יכול להיות ש... אבל אתה אומר, רגע, אני שואל ועונה לעצמי, אתה אומר, אין לי כוח לניסויים עליו יותר. לא שאין לי כוח... יכול להיות שאני אפספס אותו, אבל אין מה לעשות. כן, אין לי את מרחב התמרון הזה. הבנתי. זאת אומרת, הצעירים רק במרחב הזה... אבל מצד שלישי אתה לא יכול לגרום להם לברוח. אני יודע שאני מתסבך פה את כולם עכשיו. לא, להשיל לקבוצה בליגת העל. לא, אם הוא בא אומר לך, תשמע, בית"ר נתנו לי הצעה $200,000. מה אתה עושה עם דבר כזה? לא יודע. אתה מבין? זה העניין, כי הרי כל הפירנות האלה מחכים לשאריות של מכבי חיפה. אלמוג כהן בנה קריירה, לחכות לשחקן... כמעט גנבו לך את לוסקי, ממש לפני חצי שנה. כן. לוסקי היה על הקסקס לעבור לבית"ר.
אתה יודע, למרות שאם נהיה אמיתיים, מכולם, לוסקי הכי פחות מרשים אותי כרגע, בבוגרים. משחקי נוער שלו ראיתי, אתה אומר, מה זה דבר הזה? לא ראינו מספיק לדעתי עדיין בבוגרים. המשחק שנגד מאוד פתח תקווה היה מפוזר, פחות מאוד טוב. מפוזר. נגד פתח תקווה היה פחות טוב, אבל שוב, צריך לזכור. אני רק רוצה להזכיר שירין לוי עלה לבוגרים במכבי חיפה, היה נראה זוועה, ואמרנו, מי זה? מה הוא עושה פה? ואני גם התבאסתי, כי אמרתי, וואי, בוא ירין לוי, בניתי עליו, אמרתי, בוא זה שחקן. האמת שאמרתי את זה יותר אחרי שדווקא היה לו את ההופעה בבוגרים, הוא יחזב, חזר לנוער, היה מעולה. אמרתי, אוקיי, צריך לבנות את העבודה הבאה, אבל עדיין בבוגרים היו לו איזה 2 הופעות, קטסטרופה. אני זוכר, קיבל כדורים באמצע, השתלט על כדור 3 מטר מהרגל, איבד אותו באזור מסוכן כל הזמן. זה היה נראה לא טוב. אז צריך לשים את זה בקונטקסט של שחקן נוער, הופעות ראשונות. לא להתרשם עדיין יותר מדי. כן. לטובה אפשר, לרעה צריך לתת רגע. ואני הכי נגד לתת רגע, אבל במקרה הזה, זה המקרה היחיד שלגיטימי לתת. כן. בוא נראה באמת, תשמע, אתה מדבר פה על 10-15 כוכבים שהנחתו פה. תרשה לי להחזיר אותך חזרה לקרקע. אנחנו כל הזמן מדברים על האידיאל, לא אידיאל הזה. לא חושב שזה יקרה. גם אני לא. אני חושב שגם 5 לא הנחתו כאן. לא, 5 כן הנחתו. לא 5 כוכבים, אנחנו מדברים על כוכבים כאלה. לא כוכבים. יהיו לך יאיר עם מרדכיים כאלה שיגיעו לפה. אגב, דעתך על ההחתמה? תחושות מאוד אמביוולנטיות, אבל הן יותר בעד מאשר נגד. יותר בעד. כן. קודם כל אני רוצה להגיד, לדעתי, אם זיכרוני אינו מתני עוד פעם, אני לא רוצה להפליג למחוזות שאני לא זוכר. אתה יודע מה, בוא נרד לרזולוציות של לא בהיסטוריה, למכבי חיפה. לא זכור לי, לפחות בשנותיי, כאוהד מכבי חיפה. החתמה לפני סוף העונה. החתמה לפני סוף העונה. לא זוכר בחיים. עולה לך דבר כזה? לא, האמת שלא. אגב, זה אפשרי טכנית? החלון לא נפתח אחרי. לא, הוא לא יכול... כן, הוא יכול לחתום. הוא לא חתם רשמית, הוא סיכם, תצטלם עם החוזה, לא? תראה, זה מהלך בעיקר... זה חוקי? אני לא יודע. חוקי, אם עשו זה חוקי. אוקיי. זה בעיקר מהלך שיווקי. לא, בסדר, זה הצעת כוונות, אין בעיה. אנחנו בטירוף, תראו אותנו. בסדר גמור. תשמע, מדברים על שחקן שגיששו סביבו, כן, כמה קבוצות גדולות. כל הגדולות. סגרת אותו... שתי התל אביביות, ביתר, כולם רוצים אותו. סגרת אותו בלי שום פרסום, בלי שום דבר, מה שנקרא בעלתה. יפה מאוד. יפה מאוד. קודם כל, המהלך עצמו, אחלה. לפני שאני ניגש מקצועית. עכשיו, כשאתה מסתכל על ההופעות הבולטות שלו ועל השערים בקריית שמונה, אתה אומר, מדהים, בואו רק נראה באמת איך עושים את האדפטציה לקבוצה גדולה. נכון. זה תמיד בדיוק מה שדיברנו, שעכשיו מכבי חיפה, השחקנים בלטו כשהם שיחקו כקבוצה קטנה, והוא עושה בקבוצה קטנה, וצריך להיות באמת איך הוא עושה בדיוק, זה אותו דבר, זו אותה שיחה בדיוק. כן. אז יפה, אז באמת, כמו שאתה אומר, בוא נידון אותו לקו זכות, מקצועית אי אפשר באמת לדעת ולנבא, אבל עצם המהלך, ההחתמה השקטה הזו, בעמדה שאתה צריך, ישראלי, נכון. צעיר, יש פה הרבה פוטנציאל, לפני סיום הליגה, אחרי שרדפו אחריו כמה וכמה קבוצות, לא רדפו, אפשר להגיד גיששו. גיששו סביבו כמה קבוצות בחירות, גישושים שבדרך כלל היו מביאים להחתמות, כשאצל מכבי חיפה פרסומים היו המום נמשך, דיברו עם אבא שלו, דיברו עם רקסי, הכלב שלו, כן. דיברו עם אחותו כרגע מתלבטת מי רוצה לעבור לחיפה או לא, כי היא זו שתגור איתו בדירה. אין שם לג'ל. הוא נכנס לדירה, לא היה שם קרר, אנחנו כרגע... אז שם זה הפעם לא התישו אותנו, פשוט ישר נתנו לנו את המוצר המוגמר. שחתי זה יפה, כל הכבוד, שחתן. אני אגיד לך לגבי ההחתמה, למה בסוף החלטתי שזאת החתמה נכונה. לפני איזה שבועיים, הייתה לי שיחה עם חבר טוב שלי, אוהד תל אביב, שלא נדע, ולא זוכר איזה שחקן דיברנו, והוא אמר לי, אני מקווה שנביא אותו. אמרתי לו, באמת, אתה רוצה אותו זה ישראלי כלשהו, לא זוכר, יש מצב שדיברנו עליו, על יאיר מרדכי. אמרתי לו, אתה רוצה אותו במכבי תל אביב? אז הוא אמר לי, אני רוצה את כולם אצלי. מתוך תפיסה שכל חצי פוטנציאל, קודם כל לא לתת אותו ליריבות, שהיריבות לא ייהנו ממנו, בוודאות, וגם אולי להרוויח אותו. נכון. אני רוצה את כל הישראלים הטובים אצלי. נכון. זה המפתח הראשון לאליפות, כבר כן? דיברנו על זה מלא פעמים. ואני מודה שעוד צפיתי ביאיר מרדכי יותר מדי העונה. כנ"ל. כי אפשר להגיד אותו דבר, היית אזולאי, הנה כל הישראלים אצלנו, היה חצי פוטנציאל, הבאנו. בסדר גמור, זה תפגע, זה לא תפגע. כן, החוכמה היא אחרי זה לשחרר, לדעת לשחרר. ברור. אז ראיתי, מודה שלא... זה גם לא חוזים כאלה שמנים. אני מאמין שהם עוד אחד מסתכר 150, 200 אלף דולר. כן, משהו כזה. לא יותר מזה. כן. אז תראה, אני מודה שהעונה זו אחת העונות שהכי פחות צפיתי בכדורגל ישראלי. אני אומר את זה לחובתי. בטח לא בפלייאוף התחתון, בוא נמרוד. לא, אני צפיתי... הוא לא הגיע מהפועל פתח תקווה עד העונה האחרונה, צפיתי בכל משחק בליגת העל, כל שבת הייתי יושב ורואה את כל המשחקים. העונה פחות יצא לי מתוך אילוצים, מתוך חיי האישיים, לצערי.
אז הלכתי, ראיתי קצת את הקליפ ביצועים שלו, אפשר להגיד עליו כמה דברים, קודם כל הוא יכול להביא אלמנטים למכבי חיפה שהיו חסרים לה מאוד, שזה קרוסים מעולים מכנף שמאל. אפשר שנייה רק לפני שאתה ממשיך להתחכם, זה שחקן שבועט לשער. זה הדבר הבא שבאתי להגיד. שוקינג. שחקן עם רגל ימין בועט מעולה, לשער. שבועט המון רחמנא ליצלן. ממרחק, שזה מעולה, זה אלמנט שחשוב מאוד מול צפיפות, שהיה חסר מאוד למכבי חיפה העונה. אשכרה העונה מיכאל אוחנה נכנס ואתה אומר, סוף סוף שחקן שבועט לשער. מיכאל אוחנה, עליו אנחנו נתלים. עם בעיטות בלון שמגיעות בקושי לשוער, ועדיין אמרת, וואו, איזה כיף. אז כן, זה בדיוק הדבר הבא שבאתי להגיד, זה שחקן גם בועט וגם חוצפן. חוצפן ובועט המון ממרחק, שזה אלמנט מאוד מאוד חשוב מול צפיפות, ומכבי חיפה נתקלת המון בצפיפות. משחקת לרוב נגד צפיפות. אז זה משהו שמאוד חשוב שהוא מביא. יש לי בעיה אחת איתו, שזה מוזר שהוא שחקן כנף, שאין לו מהירות בכלל. הוא חפה על זה המון, הוא יודע לשמור על הכדור מעולה עם הגוף, הוא יודע לשים גוף מצוין, הוא לא איזה שחקן שנראה בריון, אבל הוא מסוג השחקנים שהוא לא נראה בריון ויזואלית, אבל יש לו עוצמות פיזיות מאוד מאוד גבוהות, שהוא יודע לשמור על הכדור, ועם הפיזיות למצוא את הפרצה, לתת את הקרוס, לתת את הדאבל ובשתי נגיעות להיכנס לרחבה. יש לו המון חוכמת משחק, ויש לו יכולת קבלת החלטות ברמה מאוד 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 גבוהה, לפחות ממה שראיתי, שזה הכי חשוב. כי במכבי חיפה מגיעים המון שחקנים מוכשרים, שיש להם את אתה מכיר את זה מהיציאה, שיש את הגל הזה של עוד שנייה, כל הקהל יורד וחונק את השחקן? כן. אז כמו בטדי. אני רוצה לקוות שהאוהדים עומדים שם על השלטים שלה. ראית כבר? זה נהיה אופנה. ראית מה יש בטדי שם? לא, הם לא ביציאה, הם עומדים על השלט. וואלה. לא, באופן מודע ומוסכם, כן? כל היציאה עומד על השלט. שכונה. במהלך המשחק. מועדון כפכפים וגרעינים, נו. אז בקיצור, אני אסכם את ההחתמה של יאיר מרדכי בצורה כזו. זה פחות יאיר מרדכי, אלא מי יוחתם לצידו. עם מי הוא ישחק. כי יהיו פה שחקנים שיכולים להפרות אותו ולהביא אותו לגבהים מדהימים. שוב, הכל גם תלוי בו וכמה הוא יתחבר. אני לא חושב שהוא אמור להיות המנהיג של הקבוצה, בטח לא בגיל 22 גם. תראה, במציאות שלנו... טוב, אז מי יש לנו עד כה? איך אני רואה אותנו עוד חודש כזה בפרק 190? אז מי יש לנו פה? יאיר מרדכי, הצליחו להשאיר את ירמקוב, אתה מכיר, זה גם החתמה, נכון? גולני, דניאל גולני חזר מהשאלה בטבריה. מדברים על זה שהמחנה של סברינה נראה מצוין. וואו, סברינה הזה, תשמע. אם לא מוצאים לו פתרון ואני רואה את התמונות שלו בירוק עוד חודש, תשמע, זה יהיה. נאואל, שואו, אגבה, יש שם חבורה של שחקנים. סזנו. וואו, סזנו. אתה יודע שלא רק אתה אומר סזנו? אני שמעתי עוד קטעים של... גם עכשיו לא אמרתי טוב? כן, מאוד מקומות שאומרים סזנו כל הזמן. קודם הזין, ואז הסמך. כן, למה כל כך קשה להגיד סזנו? כן. אמרתי סזנו. תיזכר, נגיד בסנו, החומרי ניקוי, שומעים אותך, איזה חברה זאת? זה סנו. זה סנו. זהו, ככה תזכור. נו, אז רגע, אז אם אתה כל כך מעלל את ה-5-2, נתן לך אחלה משחק. האמת שהוא היה בסדר גמור. היו לו כמה קטעים האמת שהוא בסדר גמור. אני לא מצפה ממנו להיות בסדר גמור, אני מצפה ממנו פחות, אבל... איזה פריצות באגף. מלך הגרבג'. מלך הגרבג'. לא, גם במשחק הזה, היו לו כמה פעולות שאתה אומר, מה הוא עושה פה לעזאזל? מה אתה עושה פה, אחי? עזוב, פשוט תפנה את המגרש מיוזמתך. עזוב, לא, זה לא שווה, אני לא רוצה לעשות פה שיימינג סתם, זה כאילו, הוא לא מתאים למכבי חיפה, אבל לא צריך להכביר במילים, כי זה פשוט לא מכבד אותו. כן, כן. לא רק הוא, כמו שאמרת, זה 100 שמות שהזכרת פה. מלא זה סנו. יאיר מרדכי לסיכום סיכומת, זה שחקן שההחתמה שלו קצת מריחה כמו ההחתמה של חזיזה ואשכנזי כזה קצת. ומקווה שזה... נתליתי באילנות גבוהים, אבל שאתה לא מצפה לכלום... תן לי שיהיה אשכנזי ולא חזיזה. איך אני איתך? הלוואי. אשכנזי שחקן נדיר. נתן פה עונה מדהימה. מת על אשכנזי. העונה הראשונה שלו הייתה C. לגמרי, 7 שערים, קשר 50-50. איזה שערים באירופה, מחוץ לרחבה, אני לא אשכח את זה. גם בליגה. כל ביתה גול. אז נתליתי באילנות גבוהים, אבל זו החתמה, הכוונה שלי, שזה דומה במובן הזה זו החתמה שאתה לא מצפה ממנה לכלום, אתה אומר, מה? כאילו, כן, זה השחקן שאנחנו צריכים עכשיו? והוא חוצפן כזה חיובי וצעיר, ויש לו את כל האפשרות להפתיע אותך. סיכום, מסכם. יש לו, לא, כולם אמרתי משפט, מה קרה? יש לו ויש לו. מה, אתה אלרגי לזה? דבר כבר, דבר, נו. זה נודניק. דבר, אנחנו בעולם המהיר, יאללה, זריז. אנחנו לא משום עולם, אנחנו בפודקאסט זה לשבת ולבלבל את המוח. איך אמרת לי, אם בן ברוך מבלבל את המוח 4 שעות אבל לא מביא זיתים וחמוצים, יושב עם נרגילה, מה אתה יודע, אחי, זה פודקאסט או בטברנה עם איך קוראים לו? גם אנחנו פה לא עם ליינאפים וכאלה, לא כאלה מאורגנים ומסודרים. אבל לא פאקינג 3 שעות. כן, תשמע, זה...
אני רק חושב על זה, רק לדבר, יושבת ולדבר 4 שעות, זה לכשעצמו קשה, עזוב על מה. עוד מעט הוא יושב על אסלה, שגם הוא לא יצטרך לקום לעשות קקי. נעבור למצלמה בשירותים כרגע. לא שירותים, הוא יושב על אסלה, במקום כיסא בפודקאסט על שולחן, הוא שם אסלה ויושב 4 שעות, ככה מדבר. פלוק, פלוק. הכי יקר. שמעתם את זה? שמתי מיקרופון למטה. אחלה בן ברוך. אחלה, לא, הוא מצליח, אי אפשר להסתלבט, כאילו אפשר להסתלבט עליו, זה בסדר. אפשר להסתלבט, זה נשמע זה בכיף. במשחק בטוח, אבל... לא, ברור, זה בכיף, זה בהומור חיובי וכיפי, לא, אף אחד לא יוריד על אף אחד, זה בסדר גמור. זה סטלבט של הערכה. לחלוטין. אני לא הייתי מסוגל לשמוע 4 שעות פודקאסט, אבל בחיים מי לא אין שמסוגל ועוקב, יאללה, יש כאלה. אם המציאות קשה להתווכח, הולך לו אחלה. כל הכבוד. שיצליח, ברוך השם. יפה. עוד 2 דברים, בוא נעשה 2 דברים ונסיים. קודם כל נעשה סיכום עונה, אמרנו שנעשה ולא אל תסיים עשינו. לי שום דבר, מה אתה מסיים לי? לא, אני מרגיש שכבר אנחנו לקראת שעה כזה, אם אני לא טועה, אני לא רוצה... הרגע דיברנו שאם אנחנו נרצה זה יהיה גם 4 שעות, אז נכון? 4 שעות. אז קודם כל בוא נדבר על זה שגיא צרפתי... עוזב. גם וייזינגר. וייזינגר גם היום הודיע על עזיבה. ברק בכר, כמו אסקובר, שהוא בסוף נשאר נדנדה כזה והסתכל על הרצפה, נשאר לבד, ויש דיבורים שיש מצב שברק לא ממשיך. תתפלא. החוזה כרגע הוא בעל פה, החוזה הוא לא בכתב. בדיוק, הוא בעל פה. נכון. ואני אמרתי לך את זה, מפעל בית החרושת לפרסות על שם ינקלה שיושב בכפר גלים. אני לא יודע אם זה כזו פרסה. לא יודע אם זה כזו לא פרסה, להגיד שאתה חותם איתו לעונה הבאה. מה זה להגיד? להגיד, בעל פה, שאתה הוא חותם אמר איתו לעונה בחדר הבאה. חדרים, זה לא פורסם אין רשמי בעיה. בשום מקום. פורסם, בטח. לא. מכבי חיפה לא פרסמה על זה החלטנו כלום. להמשיך, בטח. פרסמו על זה, אני רוצה בוודאי. להיכנס לראות. ינקלה לדעתי הוציא הודעה. אם הוציאו הודעה זה בושה וחרפה. לאור הדינמיקה והשיפור, לא שיפור, איך אמרו את זה? העבודה הטובה בין ליאור לברק. ברק ימשיך לעונה נוספת. וואלה. אני רוצה לראות את זה. אני מעלעל פה אני גם, יש לי את זה איפשהו, ישלחו את זה בוואטסאפ. הנה, גם גוני נאור ממשיך. גוני נאור ירד ליגה, אגב, בלריסה. ירד ליגה ביוון. איי. שמעת על זה? לא. אז גוני נאור, סתם שתדעו, לידיעה, גוני נאור ירד ליגה. זה השחקן... מזלם שהוא היה שם, הוא היה כוכב. זה השחקן שהיה כוכב שם בפתיחת העונה, שתבינו כמה העונה הזאת כישלון. פתחנו אותה, תפיסתית, כמה היא כישלון. בהכל, אבל בעיקר תפיסתית, פתחנו אותה כשגוני נאור הוא שחקן הרכב. זהו, אפשר... תשמע, אני מעלל פה בתמונות, אני לא רואה הודעת ברק ממשיך. אז אוקיי, אני מסייג, יכול להיות שאני טועה. בואו נשאיר את זה פתוח, שלא אגיד את זה כעובדה, אולי אני טועה. תודה, עופר פביאן. הגעתי למרץ. איזה בלורית, בן 1000. איזה בלורית, הבן אדם בן 60, אחי, בלורית של בן 15. של צ'ובאקה. מה זה? בלורית של צ'ובאקה. למה להכניס לנו? גם תעשה גלח או משהו, דיברנו על זה כבר. למה? כאילו, אני אעשה שביל באמצע בגיל 60, ככה בא לי. למה? אם הוא עושה גלח, הוא נראה כמו כדור טניס. זה הצפיפות, זה רמת הצפיפות. אחלה עופר. אחלה עופר. בקיצור, אז ברק... וגיל אופק יהיה בנוער, מנהל הנוער. וכן, ואיך קוראים לו? פוקס, שלא זכה, הייתי בטוח שהכניסו אותו איזה 2 דקות להופעת סיום. איזה תנועות לא מעניינות בתוך הצוות, זה כל כך לא מעניין. גיא צרפתי, תודה רבה. בסדר, אחי, מה אתה... אז יש קולות שיצחקי, יש מצב, מגיע לפה, ברק מחליף את ברק, זה גם יש דיבור. מה דעתך על זה? מעניין אותך? היית רוצה? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע. אני לא יודע. תשובה נכונה בהחלט. אני לא יודע כי כשאתה מדבר איתי על מאמן ישראלי, הדבר הראשון שעולה לי בראש, האם הוא יסתדר עם הלחץ החיפאי. הלחץ החיפאי זה הלחץ המקצועי, זה הלחץ של התקשורת, זה הלחץ של איציק אהרונוביץ' ופאנל ורדיו חיפה וכל המשתמע מכך ודורון בן דור, אין מה לעשות. הוא יטרוף אותם, ראית איך הוא עונה לכתבים. הוא יאכל אותם. אתה חושב? בטח. אתה בטוח בזה? הוא מסוג הפרסונות שבן דור יהיה עד ימינו. זאת אומרת, הוא יסתדר איתו מאוד. אז אני אגיד לך ככה. אני אומר את זאת בצורה... בן דור אוהב את הטיפוסים האלה. אז אני אגיד ככה. בעיניי. אם ברק יצחקי מגיע למכבי חיפה, והוא מתמודד עם התקשורת, עוד לא הגעתי למקצועי, עם התקשורת, כמו שאמרת עכשיו, הוא ידע לגייס את התקשורת אליו, ברק יצחקי לוקח אליפות עם מכבי חיפה. אני לא יודע אם הוא בנוי לזה. מאמן ישראלי היחיד. כך אני חושב. שהייתי רוצה כרגע במקום ברק בכר זה רן קוז'וך. היחיד. זה הברק בכר זה 2.0. ומשופר. כי הוא עושה את זה עם סגל מאוד לא איכותי. קנגו אבנטורה ועוד סגל של לאומית. וסגל של לאומית. הקישור הכי טוב בליגה, רצועת ההגנה הכי טובה בליגה. לא נכון, לא רצועת ההגנה הכי טובה בליגה. שים אותם תחת ברק בכר, הם חושפים 60 שערים בעונה. תגיד מה, אתה גנוב? גם באר שבע חטפו. לא יודע, לא מעט, אבל גם לא הרבה.
הוא עשה פה עם שחקנים של, סליחה שאני אומר, של תחתית ליגת העל. אי אפשר לקחת לקוז'וך את משהו קוז'וך הרוויח, ביושר. זה האליפות שהכי חתומה על מאמן אי פעם, זו ושל איביץ' אולי. תראה, אני מבין את הנקודה שאתה מדבר עליה, שברק לא יודע להתמודד עם קבוצות שאין בהם כוכבים, דיברת על זה פרק שעבר. כן. וקוז'וך יודע להוציא מים מהסלע. זו מציאות. שמפניה מהסלע. שמפניה מהסלע, בהחלט. עם זאת, לקוז'וך היה פה סגל מצוין. זאת אומרת, הוא יודע גם לקחת שחקנים נקודתיים ולהפוך אותם למפעל אישי שלו. הוא עושה אותם מצוינים, טוב. אתה לא יודעת מי זה גיא מזרחי לפני קוז'וך. אור בלוריאן היה בדיחה. מי המגן טוב, לופז שחקן טוב. אני לא אוהב להיכנס לאנליזות האלה, כי זה גם יכול להיות פתאום איזה חיבור. אליאל פרץ, היה שחקן לא, אליאל מצוין. סליחה, הפועל חדרה. הגיע מאוסטריה ווינה, קיבל שם מחמאות, מה אתה מדבר? היה בחדרה, יצא הוא יצא לאוסטריה ווינה, אחרי זה הפועל חיפה, או הפוך? לא, מחול חזר לפועל חיפה. בפועל חיפה, כשל שם כישלון חרוץ, לא, היה בסדר, לא כישלון חרוץ. הוא היה סביר, כמה שיש 2 שערים בעונה או משהו כזה. תראה. למרות שהוא קשר אחורי, אבל... תראה. לא היה דומיננטי, בקיצור. תקשיב, אני כן עושה את הנזות האלה, כי אם אתה רואה את הסגל הזה. רגע. לפני קוז'וך מגיע, אתה אומר, אני ראיתי את זה, אמרתי בוא נהיה, יורדים ליגה. אז אני אומר, רגע, איך אפשר לדעת, מתוך העוגה של 100%, כמה זה בגלל המאמן? כמה זה, אולי לא חיבור עם איזה שחקן או שניים לידו, אולי מרקם שנוצר, כמו שאתה אומר באליפויות שלנו, נוצר מהווייתו, מעצמו. אז אני אענה לך אותו דבר. אולי ברק יצר את הקבוצות האלו של... איך אתה יכול לדעת עכשיו מה קרה בחדרי חדרים, ומי יצר מה אני יכול לדעת, שמע. ואני לא לוקח שום דבר מקוז'וך, ואני לא לוקח שום דבר מאלונה, ומהצוות שהם בנו שם, אחלה. זה התלכיד הכי גרוע שלקח פה אליפות, על הנייר, חוץ אולי ממכבי תל אביב 2002-2003, וקריית שמונה. לא יודע. התלכיד הכי גרוע שלקח פה אליפות, אחד מהגרועים. על הנייר. זאת אומרת, קח את באר שבע של בכר, יש לך שם את אובן, את אוגו, את בוזגלו, את ברדה, את מליקסון, את ויטור. קבוצה מפחידה, תקשיב. קבוצה מפחידה. מי יודע שם מגנים? את זה, נו, מי היה כנף שמאל? נו, שעזב... וואקמה, איך לא אמרתי אותו בכלל, וואו. וואקמה. תשמע, קבוצה מטורפת, זה גלקטיקוס של החיים. אז אני בא ואומר שנייה. פה מי יש? וסליחה שאנחנו קצת פותחים בנושא, לא כל זה מעניין. אולי וואקמה היה מישהו אחר אצל מאמן אחר? אתה מבין? אתה מדבר על וואקמה עכשיו, אולי כי זה מה שברק עשה אותו. אני לא יודע, אתה מבין? וואקמה היה מטורף תחת כל מאמן. אולי מליקסון היה מדדה כזה ולא הכוכב שהוא, אולי בוזגלו היה מדדה כזה. ובסוף במכבי חיפה, ברק קיבל קבוצה שעונה לפני זה הייתה נגיעה מאליפות. הוא רק עשה. כן, אבל העונה השלישית הייתה על עדים, די, בוא נהיה אמיתיים. העונה השלישית, האליפות השלישית הייתה על עדים. שאמרנו, רגע, שנייה, אולי... לא, אני מדבר הפוך. אחרי העונה אתה אומר, איך אפשר לבחון אם זה מאמן או לא? לא, קיבל קבוצה זה כן מאמן. השאלה כמה, מתוך 100%. אני אומר, זה פחות. אני אומר, 80, 70, 60, 20. בקבוצות שבחר, זה היה פחות מאמן. בקבוצות שבחר קיבל, זה היה פחות מאמן. אצל קוז'וך זה נטו מאמן. אתה יודע מה, תן לי כמעט, חוץ מקנגו. תן לי להיות האוהד הטיפש, ולהגיד, בסוף התוצאה מדברת. בסוף קוז'וך לקח אליפות. בזכות קוז'וך, בזכות המציאות, בזכות חיבורים שנרקמו, אולי לא בידיעתו, אולי במקרה גם, לא יודע. שורה תחתונה. וכדי לראות את קוז'וך באמת מאיים על הכתר של ברק בכר, אני רוצה לראות את זה קונסיסטנטי. ברק בכר אין מה לעשות, ב10 שנים... חושב שקוז'וך קונסיסטנטי כבר, עכשיו, הוא כבר קונסיסטנטי. כן, לקח גביע מכבי פתח תקווה, לקח אליפות עם באר שבע, יש לו עוד גביע עם באר שבע. 16 ניצחונות מתוך 17 משחקים בגביע, זה מטורף. הוא בנתיב הנכון, הוא עוד לא, ברק בכר. הוא עוד לא ברק בכר, ברור, הוא עוד לא. הוא יהיה. יכול להיות, הוא אולי אפילו יותר גדול. לא יודע. הוא יהיה לפחות ברק בכר. לא אני יודע. חותם על זה. לא יודע. פפ גוארדיולה הוכיח שהוא מאמן גדול, אחרי שהוא לקח את ברצלונה האימתנית, ואמרו, וואו, זה ברצלונה, גם אם הבת שלי הייתה מאמנת אותה, זה ברצלונה. אימן פה כוכבים, קבוצת הטיקי טקה, אולי הגדולה ביותר ב-30 שנה האחרונות, דיברו על השחייה בצ'מפיונס הכי אבסולוטית, ואז הוא עזב לסיטי, ולקח בסיטי 6 אליפויות ב10 שנים. הוא הוכיח לכולם שהוא לא צריך, גם שם תקציב גבוה, גם שם, אבל הוא ממשיך את זה, זה אותה הדרך. תראה. אתה עורך קבוצה, מקבלת מרקם ומקבלת את הרוח של פפ גוארדיולה. תראה, אם קוז'וך ימשיך עכשיו ויעשה 3-4 עונות כאלה, בין אם זה בבאר שבע, אם זה במכבי חיפה בכלל, זה יפתח לו דלתות ואין מה לעשות, באר שבע זה עדיין לא המותג הזה שנקרא מכבי חיפה, הוא יוכל להגיע לשם. כרגע, הוא בנתיב הנכון, זה עוד לא שם. תראה, ברק בכר הוא עדיין המאמן הכי גדול בארץ. עובדתית, המאמן הכי גדול בהיסטוריה. אני חושב שקוז'וך, בסופו של דבר אני מאמין שהוא יעשה את זה, כי הוא כבר ממותג כמאמן שמצליח, שקבוצות גדולות. הוא יעבור במכבי חיפה כנראה, מתישהו, הוא אולי אפילו מכבי תל אביב תתגמש
עם הסטנדרט הזה שמאמן זר, ותיקח אותו, אני חושב שהוא מתאים לטייפ. הוא יעבור בקבוצות גדולות. אולי אפילו הפועל תל אביב, שהולכת ומתהווה להיות עוד פעם מועדון גדול. קוז'וך כבר קונסיסטנטי, וב9 מתוך 10 מקרים, מאמן ייקח אליפות רק עם קבוצה, עם שחקנים טובים, עם חומר שחקנים טוב. קוז'וך עשה את האחד מתוך 10, שעם חומר שחקנים בינוני ומטה, הוא עשה אליפות. קנגווה, ונטורה, ועוד שחקנים בינוניים. ועכשיו על ברק בכר יש עדיין, אפילו שהוא המאמן הכי גדול בהיסטוריה, רובצת איזושהי עננה, יש לו איזשהו קוף על הגב, שהוא חייב להסיר מעצמו, הוא חייב פעם אחת לבנות קבוצה מאפס, עם שחקנים אולי לא הכי נוצצים בעולם, כמו קוז'וך בדיוק, ולקחת אליפות. נכון. זה המבחן של בכר. עדיין יש חובת הוכחה עליו, למרות שיש לו 6 אליפויות, והוא הכי מאותר, והוא עשה פה דברים בלתי נתפסים, ניצחון יובנטוס, חיים קשים לפריס סן ז'רמן, ועדיין יש לו חובת הוכחה עליו. כי הקריירה של ברק בנסיגה, והוא חייב להוכיח שהוא עדיין כאן, והוא עדיין ברק, והוא לא הילד הזה שדיברתי עליו, שיושב ומחכה, האחרון שנשאר בגן, ומחכה שמשהו תיקח אותו. ודווקא בתקופה שהצעירים פורחים, אם זה יצחקי, ואם זה קוז'וך, ואם זה עוד מאמנים צעירים, אפילו ברדה שכבר צובר תאוצה, להראות שעל הכיפק, כפיים לקוז'וך וליצחקי ולברדה, אני עדיין פה המאמן הגדול בישראל. הוא צריך לצאת מהדכדוך הזה ולפתח רעב חדש. כן, והשאלה אם זה באמת יקרה, כי אנחנו מדברים פה על חוזה שעוד לא מובטח, ואני לא ראיתי פה שום פרסום רשמי, תקנו אותי אם אני טועה, כן? שום הודעה רשמית של מכבי חיפה על החוזה. יש פה סיכום שבעל פה, שתראה, אצל ינקלה סיכום בעל פה זה סיכום על נייר. אותו דבר. אבל, לך תדע מי לוחש על אוזנו של ינקלה. ברור ששתי הניצחונות המרשימים האחרונים כן באו לזכותו של ברק. אבל, גם אם שחר יעשה פה סיבוב פרסה, אני לא יודע כמה יגידו, וואו, איזה מהלך לא ג'נטלמני של שחר. יגידו, הרבה אוהדים יגידו, אוקיי. יהיו פה הרבה טררמים ויהיה פה הרבה רעש ובלגן. אני אוהד מספר 1 של בכר, כן, אני מאוד אוהב אותו, ורוצה שיקבל את ההזדמנות שלו לבנות פה מאפס, אבל אני לא יודע כמה אני אצא מגדרים, זה לא יקרה. לא, אני לא משוכנע שהוא צריך להישאר, אני כבר לא יודע, אני מצד אחד לא הייתי בכיוון שאני רוצה שהוא יישאר, מצד שני, אני לא יודע אם בנקודה הזאת, זה כבר נכון, זאת אומרת, אני חושב שזה מהלך שצריך לעשות לפני 2-3 שבועות. עכשיו, כשנגמרה העונה... מה, איזה מהלך? עכשיו להחליף מאמני, אני לא יודע אם זה מה שהייתי רוצה שיקרה עכשיו. להחליף מאמן לפני שבועיים? מה ייתן לך? או שהייתי רוצה לרוץ עכשיו דוך על הכנות לעונה הקרובה, אבל אינטנסיבית. זה מה שברק רוצה. שבאמצע יולי אתה כבר עם קבוצה מוכנה וקבוצה פגז. זה מה שהייתי רוצה שיקרה, זה בעולם הטופי. זה כיוון... אם קצב ההחתמות תהיה כמו קצב התנועות בהחתמות בין אלה שעוזבים לאלה שמוחתמים, ימשיך להיות אותו קצב? תשמע? עכשיו יולי צריך לאמר, הולך להיות פה פרסה, מבחינתי להחליף את ברק בכר עכשיו זה פרסה, ותהיה פה פרסה, ויהיה פה איזה סיפור. אם אני צריך לאמר, מהיכרותי עם מכבי חיפה, ואתה יודע מה, ואני עדיין אומר... לא נאמרה מילה האחרונה. ואני עדיין אומר שאם ברק יישב פה לידך, ויגיד לך, תקשיב נמרוד, עצור שנייה את ההקלטות, עצרת יופי, תקשיב. אני בעוד חודש, הקבוצה שלי, ההחתמות הסתיימו. קבוצה עומדת, מחנה מוכן, אני יודע מה צריך לעשות. תן לי את העונה הזאת. אתה אומר לו, תסלם, קח את הברכות. תסלם, כן. אתה מבין? אז, לא יודע כמה... בוא נראה. אני לא סגור על זה, אני לא יודע מה אני רוצה, ואני גם לא סגור על זה שמכבי חיפה יודעת מה היא רוצה. ואני אומר שלא נאמרה מילה האחרונה, ותהיה פה איזה פרסה, ואמרנו יחסי אנוש, גם לא ידעו לסיים, אם זה יסתיים... יקבל. יש מצב, ואם זה יסתיים, לא ידעו לסיים את זה כמו שצריך. זה ברור. וואלה זה עניין, יש מצב שזרקת פה. פתאום צרפתי יעשה לו... יש מצב שבאת פה רעיון. יש מצב שצרפתי יקח צעד אחורה כדי שרגע יטטו את ברק ולא בכוונה. צעד תימני. צעד אחורה, צעד קדימה. יפה, בול. יפה. ונעבור רגע לבעלים, כי אנחנו מדברים פה על מאמנים ועל שחקנים, שלא יחשבו לרגע שאנחנו נקים פה את הבעלים ממשהו. עוד מישהו תהה? לא, משפחת שחר פה במבחן. כן, הם במבחן, גם עליהם חובת הוכחה. הם יצטרכו לתת פה קיץ, אם הם רוצים רגע להשתיק את המחאות, זה לא יעזור, אני מבחינתי, גם אם תיבנה פה קבוצה של צ'מפיונס. זה בדיוק הנושא שרציתי לחתום איתו, הנושא עם הקהל, וזה מתחבר בול. גם אם תיבנה פה קבוצה של צ'מפיונס, אני מבחינתי לא נח ולא אשקוט. צריכה להיות פה החלפת בעלות. כי גם כשהייתה פה קבוצה של צ'מפיונס, אנחנו רואים לאן הגענו. הם לא יודעים להיות קונסיסטנטים, הם לא יודעים לעשות פה שושלות, וזה משהו שהוא סדרתי, ואני לא יכול לחיות עם בעלות כזאת, בשלום. תראה, אני חושב שגם... איך אמרתי, מפרידים ביני לבין האושר שלי. אני אגיד לך מה, גם אם ינקלה יצהיר עכשיו, אני בונה עכשיו קבוצה נקודתית לאליפות, כי בא לי עכשיו לקחת אליפות ולעזוב, אנחנו נחיה עם זה בשלום. אז אל תבנה לי פה שושלת, תבנה לי פה קבוצה עכשיו... לא, אני לא חי עם זה בשלום. שנייה.
קודם כל אתה כן, כי אם בונים לך קבוצה של כוכבים לאליפות, שרק צריך להמשיך משם את השושלת, במקום להקים מאפס, אתה תיקח את זה כמו גדול. לא, אבל זה לא יגרום לי להגיד, אוקיי, אז אני... לא, זה כבר... זאת הכוונה. לא, ברור. אם אחרי זה, אם אתה בונה קבוצת כוכבים, עוזב ומגיע בעלים חדש, תיסלם. אתה רוצה לבנות לי קבוצה לעכשיו? באהבה. באהבה בכיף. יחד עם זאת, כל מה שדיברנו בפרק הזה, אתה יודע, הניצחונות האחרונים והפרידה מסק, ואיך השחקן הזה והשחקן ההוא, ואז אולי כן ראוי ולא ראוי. כל זה נארז כרגע ביחד, מוסת הצידה, ועם החיבור לקהל לא יחזור להיות חיבור בריא וטוב, מכבי חיפה לא תצליח, גם אם מסי ורונלדו ינחתו פה. זה לא מסי ורונלדו, הם זקנים כבר. למין ימל לא יודע מה, כל האלה מאירופה, לא יודע, אנחנו לא רואים כן, זה לא מעניין. החיבור לקהל חייב לחזור ולהיות מה שהוא היה, ואפילו טוב יותר. לא ייתכן שהקבוצה והקהל נעים בשני קווים מקבילים. הקהל עושה הארגונים עושים קטעים להנהלה, ההנהלה עושה קטעים לארגונים. לא אכפת לנו כבר, תפתרו את הפלונטר הזה. זה שאלפי אוהדים מחכים ביציע הצפוני והשחקנים לא מגיעים להגיד תודה רבה במשחק האחרון בסמי עופר, כי על פי הפרסומים זה הוראה של ההנהלה, זה בושה. ולהעלות פוסט תודה אחרי יומיים, תודה לקהל והחיבורים הקהל, ומה היינו בלעדיכם. זה התנהלות קטנה שמתנס, זו בושה, זה ניתוק. וזה הקטעים שההנהלה עושה לארגונים עם המחסנים, כן מחסנים, לא מחסנים. די עם המשחקי כפייתי. אבל טוב, זה בדיוק זה, אין עקביות, אין אסטרטגיה בכלום, לא ניהולית, לא מקצועית, אין אסטרטגיה. זה כל פעם יש שליפות מהמותן. אבל אני אומר, מקצועית... פעם אחת החלטה כזאת, פעם אחת החלטה אחרת. מקצועית שחקנים באים, הולכים, זה משתנה. הרי הדבר היחידי שנשאר קבוע ולא זז זה הקהל. אתה תמיד יכול להתגאות בחיבור שיש לך עם הקהל. היה פה לפניכם ויהיה פה אחריכם. גם תחשוב על זה, כשיהיה לך חיבור באמת טוב עם הקהל, ואתה תיפול לא בשניים, ב-12 שחקנים, זה יחליק, זה יעבור. או לפחות לא תקבל את אותה רמה של מחאה שאתה אמור לקבל, כי החיבור שלך עם הקהל הוא מעולה. דמיין את ינקלה כמו שהוא... לא, אני חושב שאם יש לי הצלחה ברמה כזאת, זה כן פוגם ביחסים עם הקהל, וזה מה שקרה פה. זה פוגם, אבל יש לך נקודת התחלה טובה. יש הבדל בין, כשאתה רואה שעשו את המקסימום כדי להצליח, ונכשלים, אז לבך יוצא אליהם. אתה אומר, אוקיי, הם ניסו, הם השקיעו פה כך וכך כסף, הם הביאו שחקנים מוכחים, ינקלה נפגש עם הארגונים פעם בשבוע, וזה לא עבד, וואלה, אוהבים אתכם, אוכלים, אנחנו איתכם, אנחנו בגב שלכם באיזשהו במים. אבל כשאתם פותחים עונה עם מאמן שהיה בריסטה, ובונים לי השחקנים כמו סוף פוטגורנו, וגוני נאור, והכתובת כתובה בענק, מה זה על הקיר? כתובה על השמיים, על כל השמיים בענק. וגם צריך להתייחס לזה לא רק מהפן המקצועי, גם מה שאני הזכרתי. לחבל להם במחסנים, ולא להגיב כש... זה אני לא יודע אם אני רוצה להיכנס לזה, אני לא מבין בזה, לא יודע מה קרה שם. אני מדבר על המציאות. אני לא יודע מה במציאות, אין יותר... לא משנה, אני מדבר על המציאות. במציאות אין יותר רמפה. אין רמפה, אין ציוד עידוד, אין איפה לשמור את זה. את הבמה יותר? הבמה לא שמתי לב. אין את הבמה יותר. אתה אומר רמפה זה הבמה של הבחור הבמה של הבחור, אין את זה יותר. אל תשאירו פה כלום באצטדיון. עכשיו, זה רק התוצאה של העניין. מה שבאמת מעניין זה היחסים, המשולש של זה בין X, מכבי חיפה, קהל. וה-X הזה יכול להיות עיריית חיפה, היא במחסנים, וזה יכול להיות משטרת ירושלים, וזה יכול להיות משטרת חיפה. לא משנה מי מרכיב את המארג הזה בשפיץ של המשולש, משהו שם מפר את האיזון. הנהלת מכבי חיפה לא עומדת מאחורי הקהל שלה, אותו קהל שמגיע לכל אצטדיון וממלא אותו, לא משנה מה, ולא משנה איך מכבי חיפה נראית על הדשא. ומתאמרת בארגון פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם. הדינמיקה של המועדון והארגונים, אני לא יודע מי רוצה להיכנס לזה. בעייתית מאוד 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 מאוד. אבל גם הארגונים תרמו לזה. אני הראשון הקטגוריה הראשון של מכבי חיפה. אין באדם שיש לו יותר טענות למכבי חיפה ממני. אבל אני חושב שהארגונים תרמו לזה מאוד. יש להם הרבה נקודות חובה, המון נקודות חובה. הם מתנהלים הרבה פעמים בצורה לא הוגנת כלפי המועדון, ועם זאת, אותו דבר בדיוק, אותם דברים, אני אומר עם המועדון כלפי הארגון. יש פה דינמיקה רעה משנת צדדים. אני חושב שהמועדון, עם זאת... מי צריך לקחת את המושכות בסיטואציה הזו? עם זאת, המועדון. המועדון. ועם זאת, המועדון בהתנהלות מאוד מאוד קטנה, מאוד ילדותית, מאוד עלובה אפילו אני אגיד, ושוב, אין אסטרטגיה, אין מישהו אחד שמתווה קו אחיד, ואומר כך וכך וכך וכך. אין גם גובה עיניים. בואו רגע תיפגשו עם הארגונים. בואו תהיו רגע, מי אתם בכלל?
מי אתם? מה אתם יושבים במגדל השן, כבר משחקים לי עם איזה חלוק כמו הרואים, איך אמרתי? לא משנה, עם חלוק כתיפה כזה, יושבים לי עם איזה סיגר וברנדי, אני לא מדבר עם תתי האדם. מי אתם בכלל? תרדו בגובה העיניים, תיפגשו עם ארגון, דברו איתם. פתרו את זה. כן. גם תראו את זה, תדעו לנהל אותם. תערכו אותם, כן. מה זה ההתנסות הזאת? מה זה אני אגיד לך, מה, באים האוהדים ואומרים, למה שקבוצה מסודרת תבוא ותיתן דין ודיין לאוהדים פגישות, אחת לשבוע, אחת לחודש? לא צריך לקחת את זה, לא לקיצון הזה ולא לקיצון הזה. לא לתת להם מצגות של דין ודיין כל שנים חמישי, אבל כן לבוא ולהגיד להם, אנחנו רואים אתכם. תמנו 2, 3, 4, 10 נציגים מטעמכם, שיקבלו מאיתנו עדכונים שוטפים, ופגישה אחת לחודשיים 3. מה, זה כל כך... מה הבושה כאן? מה... אין התנהלות בריאה כזאת, רדו לעם. הכי בריא שיש. רדו לעם. מה זה מכבי חיפה בלי הקהל שלה? גם אין ברירה, זו נקודה שאין לה שום פתרון חוץ מזה. יש בהם המחסנים... רק הידברות. יש בהם המחסנים, תתערבו כבר. מרביצים לאוהדי מכבי חיפה בירושלים, משטרת ירושלים, פעם אחר פעם, ביקור אחר ביקור. תיכנסו כבר לעובי הקורה. מה הבעיה? יש בהם גורם כזה או אחר שמתנקה לקהל, תנו את דעתכם על העניין הזה. ומה הם עושים בסופו של דבר? כנסים כאלה על מצוינות ועל איך למצב את עצמנו כמועדון הטוב והמוביל בישראל, כל מיני... קודם כל תקיימו את זה, אחרי תעשו את זה כנסים. איזה דוגמה אתם נותנים? על מה? מדהים. והחיבור לקהילה ולקהל, לא, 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 לא. אל תשקרו, לא, לא. אתם לא טובים בזה באף אחד מהדברים האלה. אז גם היחסים לא טובים, וגם אתם עורכים את הכנסים המטופשים האלה, ונותנים הוראה לשחקנים לא לצאת לקהל, לא נפגשים עם הקהל, ולא מראים שום חיבור. שום דבר, שום חיבור. וזה... בעצם זה שהם מניפים את השלטים, וכל זה רק מחריף עוד יותר את ה... רק הידברות תפתור את זה. אך ורק הידברות. זה, במועדון צריכים להבין את זה. קשה להם, שוב, זה הכל, אתה יודע מה? זה הכל עובר כחוט השני. יחסי אנוש. מה אמרתי בתחילת הפרק? במכבי חיפה לא יודעים להתנהג לשחקנים, לא יודעים להיפרד משחקנים. תמיד משאירים דם רע, תמיד משאירים תחושות קשות. זה אותו דבר עם הקהל. מישהו שם ברמת העבודה האנושית נכשל, פשוט נכשל, פעם אחר פעם. זה שנים כבר ככה. תמיד זה ככה. שחקנים יוצאים פה בתחושות קשות, נדבר כמובן על שנים של כישלונות. כשמצליחים הכל קל, הכל קל, הכל נחמד, הכל בועות סבון, פרחים באוויר, כולם שמחים והולכים בדילוגים ורוקדים. כשהולך חרה, האווירה פה הכי קשה בעולם, אף אחד לא יודע לתחזק את זה מבחינה חברתית, אף אחד מבחינה אנושית לא יודע לתחזק את זה. הכל פה נהיה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אף אחד לא יודע לתחזק את זה. תעשו כבר בדק בית. בין אתם נשארים, לא נשארים, כן הולכים, לא הולכים, בונים קבוצה, לא בונים קבוצה. תטהרו את האווירה. כל הזמן תחושות קשות סביב מכבי חיפה, תמיד יש תחושה קשה ולא נעימה. גם מאוד לא מקצועי, גם אין אסטרטגיה, אין איזה קו ברור, גם יחסי אנוש גרועים. תמיד אצלנו הקריסות טוטליות בדיוק בגלל זה, כי אין קו ברור שעובר, קו מנחה ברור. כן. הכל שליפות מהמותן, אני גם, זה מורגש, אני לא יודע אם באמת זה קורה ככה, אבל זה מורגש שפעם אחת זה אומר מה לעשות, פעם אחת ההוא אומר מה לעשות, אין אחד שנותן את ההוראות. אין אחד שהוא המנהל. צריך אדם אחד שהוא מנהל את העניין, לא, שהוא מנהל בפועל, לא שיושב באיזה מגדל שן ופה נותן איזו החלטה ופה פתאום עולים אליו לרגל ושואלים אותו והוא נותן מישהו שהוא חי את המועדון, כל היום נמצא ידו בכל ויד כל בו. מנהל מקצועי, ולוקח את כל ההחלטות והוא מנווט את הכל. ולא יכול להיות שאם רפאלוב מנהל מקצועי, סופו גורנו כל כך מתוסכל ובא ומתפרץ עליו ומתפוצץ. זה לא דבר שיכול לקרות, והוא גם צודק. היו פה שחקנים הרבה יותר גרועים ממנו, שקיבלו הרבה יותר ישרים ממנו. הוא לא מתאים למכבי חיפה. זה עצם העניין, עזוב מקצועית, אתה ניגשת לגופו של עניין, זה לא מעניין בכלל. עצם זה ששחקן פונה למנהל מקצועי בצורה כזו. משהו פה חולה? כן, משהו פה חולה. זהו, יש פשוט התנהלות. אתה מדמיין שחקן ניגש לאלמוג כהן ומתפרץ עליו, או איזה שחקן של מכבי תל אביב מתפרץ על בן מנספורד, ואומר, הוא שוטל אותו באותו רגע באדמה. זה מרגיש שסוף סיים את העונה, ויודע שהוא סיים במכבי חיפה, אז הוא שורף את הגשר הזה, מה אכפת לו? זה יכול לקרות. הבעיה מתחילה חצי שנה אחורה, ברור, זה שלא סופרים אותו בכלל. ההתנהלות סביבו הייתה לא תקינה. שוב, סיימת את העונה, לא תשיג כלום כבר בעונה הזאת. וסופר גורנו הוא לא השחקן הכי גרוע בסגל. יש פה שחקנים הרבה יותר גרועים שקיבלו אשראי. הוא לא מתאים למכבי חיפה, לא צריך לשחק פה. גרוע. הוא לא הכי גרוע בסגל.
הוא לא הכי גרוע, ססנו יותר גרוע ממנו. יש תפקידים על המגרש. ססנו יותר גרוע ממנו, כל משחק כנף שמאל חוץ מקנג'י גורי היה יותר גרוע ממנו, אתמול הוא עושה כנף שמאל סביר מאוד, הוא לא טוב, הוא לא צריך להיות במכבי חיפה, ועם זאת... לא צריך להגיע לרמה שלא להיספר, לא להיות בסגל. זהו, שרפו אותו ברמה שכאילו איזה אנטי כדורגל. כן, זה כן. לא, כאילו משחק עם נעלי עקב. עזבו, הגזמתם. תנו לו לשחק עד סוף העונה, בקטע חברתי כמו שזה עם כל השחקנים, וזהו, לא צריך לשרוף אותו, לא צריך להכניס אותו לדיכאון ולמדר אותו ברמת ההשפלה. לא צריך להגיע למחוזות האלה. מכבי חיפה לא יודעת להתנהל מבחינה אנושית, זהו, הכל מתנקז לזה. ועכשיו בוא נעשה את בחירות העונה. כי כבר אנחנו 7,000 שנה בפרק הזה. התחיל לנהל לי את הפרק, הבחור. כן, בבקשה. בוא ניתן את הפרמטרים, רגע, באנו לא מוכנים לפרק. מה? אתה רוצה להתחיל מהטוב, מהרע? עזוב, ידוע הכל, נו, מפתיע, עונה, זה את העונה, זה, לא מעניין, נו. מבחינתי תגלי את העונה שטייפמן. מסכים. יאללה, הדלקת אותי על השעשועון, קדימה, בוא נעשה, קדימה. לא, סליחה, פיינגזיכט. לא, שטייפמן, יותר מפיינגזיכט. כן? כן. כי העלייה שלו הייתה חדה יותר. נכון. הוא הופיע משום מקום, הוא המחליף של המחליף של המחליף, והוא נהיה תקע את עד. פיינגזיכט בנה את דרכו, היו אפילו פרקים שאמרתי, לא יודע, רגע, מרגיש לי קצת מתנדנד. נכון. אז הוא בנה את עצמו לאט, היו מהמורות בדרך, אבל בנה את עצמו לאט ובטוח. וואלה, כיף שיש לנו שניים שאנחנו לא סגורים על מי... לא, אני סגור, שטייפמן. על הטייטל של התגלית, שטייפמן. שטייפמן. שניהם מדהימים, לא קשור. מאכזב העונה. עכשיו, אפשר להגיד את זה על הרבה שחקנים, אבל מאכזב זה מישהו שציפית ממנו. הופה. אכזבה הכי עמוקה, שזה לא רק העונה, גם אכזבת העונה שעברה. אז אני אגיד עבדולאי סק. מו. טוב, יש הרבה מאכזבים. כמה שאהבתי, כבר לא יכולתי לסנגר יותר. די, פנדל אחרי פנדל, טעות אחר טעות, זה היה... הסוף היה לא טוב. ברק בכר שהגיע לפה, אני נראה חסר אונים 4 מחזורים, 4 תיקואים רצופים. גם תשובה טובה. ואחר כך סוף סוף ייצב את עצמי, אמרת, הנה ברק חזר לעצמו, זהו. הרי מה אמרנו בפרקים הראשונים שהוא חזר? שברק בכר חטף את הסתירה בעונה שעברה, והוא בא לפה רעב, הוא בא להראות מי בעל הבית. כן. הוא בא להחזיר רשימה של כל הנקמות. הוא קיבל סתירה, לא סתירה כזאת אז. כל הנקמות, כן. ואז פתאום הוא חזר להיות שק חבטות מהעונה שעברה, ואחרי זה באמת שבר לי את הלב ברמה הזאת. כן. מפתיע של העונה. מפתיע שוב באותה קטגוריה שלא ציפית. לא, אבל אמרנו הפתעה. תגלית זה שטייפמן. תגלית. מפתיע העונה? זהו, אבל תגלית זה מפתיע, לא? כן, זה אותו דבר בעצם, הפתעת העונה. תגלית, אני חושב שיותר כזה מדבר על צעירים ונוער. אז בוא נלך להפוך, הפתעת העונה שלא ציפית ופתאום הוא... אני דווקא יכול להגיד לפרקים אוחנה. כן, ג'יגורה? לפרקים אוחנה. היו פה פרקים שאמרנו, בונה, היו שם מסירות חץ כאלה, או כל מיני כאלה מהלכים. מסכים. לא מתאים למכבי חיפה. לא, היו פה פרקים שעפנו עליו. לא מתאים למכבי חיפה בשום צורה, אבל... נקודתית. היינו משחקים פה שהוא ניהל את המשחק. הייתי בטוח שהוא לא ישחק דקה עד סוף העונה, או שהוא נראה ממנו כלום כשהוא ישחק. היו פה פרקים שאמרנו, בונה, אם זה ממשיך ככה, זה יכול להיות פה... לא, היו פה פרקים כאלה. היו. אז הייתי באופוריה, עזוב, זה לא. ברור שבגדול זה לא, אבל אני אומר, נקודתית על התקופה הזאת שלה, היה פה משחק שם משחק, שאתה אומר בונה, כן, ג'יגורה גם קצת. כן, ג'יגורה? גם, לא שחקן מבחינתי למכבי חיפה, אבל הפתיע אותי לטובה, הייתי בטוח שהוא הרבה פחות טוב מזה. אוקיי, איזה קטגוריות נעשה? על מה תכן? מלכת היופי 10. למה אני יודע את זה אפילו? לא יודע, יש עוד חוץ מזה? המצטיין, אמרנו מצטיין. אני כאילו רוצה... אנחנו כבר שליליים שלא אמרנו מצטיין בכלל. אני אגיד לך מה. נו, תגיד, לא, מצטיין זה מלמד, בוא, למה יש עוררין? ירמקוב. מלמד יותר. מלמד יותר בגלל הנסיבות, בגלל התוצאות, דיברנו על זה, בגלל המספרים, בגלל הסיפור. רגע, סליחה, תגלית, זה לא רטנר? גם יכול להיכנס. גם. תראה, בתגליות יש לך, אתה יכול לתת עוד איזה שניים. מבחינתי רטנר, פשוט הכי מפתיע היה, הוא הכי מפתיע שטייפמן, אבל רטנר מבחינתי. גם בחירה, בסדר גמור. האהבה שלי בלב רטנר. כן? כן, אוקיי. בייחוד, אתה יודע, סגירת מעגל שסיימנו אתמול בטרנר, וההופעת בכורה שלו הייתה בדיוק סיבוב אחורה. נכון. ההופעה הראשונה שלו בטרנר שאמרנו, what the fuck is this? אגב, לבאר שבע גם הייתה תגלית אתמול. מי? הבן שגדי חזות. כן. איזה בעיטות הוא לגדי חזות? אתה זוכר אותו? לא זוכר אותו. אתה צעיר ממני באיזה 4 שנים? כמה? לא, איזה 4? אני 6.
אני 8, אוקיי, שנתיים. זה קריטי וואו, בגילים... זה קריטי, עכשיו ימציא איזה משהו. לא, בגילים האלה כשאתה... הוא בדיוק פרש כשאני... ההבדל בין 5 ו-7 הוא קריטי, כן? להיות בין 5 בוא ו-7... תראה שאני בגיל 5 שהייתי ברמה אינטלקטואלית, לפחות כמו שלך בגיל 7. לא קשור אינטלקטואלית, ברמה של לראות כדורגל. פרק כזה מידרדר. תגלית העונה הפך. היו לגדי חזות ביתו, תקשיב, שובר את הרשת. אני בשנתיים, זה מסביר לחלוטין את הדור שלם של שחקנים שאני מכיר, ואתה לא. כל גול שנתיים, זה עולם. כל ביתה שגדי חזות, איש התחזוקה של היציון צריך לבוא לחזק את החיבור עוד פעם מחדש. האמת זה אני לא זוכר בכלל, לא זוכר. אתה רואה כי יש הבדל בין 5 ל-7, תודה רבה. חד משמעית, בטח. בכל מקרה, איזה עוד קטגוריות יש? אתה אומר מלמד המצטיין, אני אומר... כן, חד משמעית. גם מלמד, אתה יודע מה? כן, אני הולך על מלמד. פרגן לו. לא רק הנתונים, הקונטקסט, הסיפור, הבן אדם, מגיע לו, שיצליח. גם אם הוא לא במכבי חיפה, אתה שחקן שם מאחל לו שיצליח. השחקן שותך תקווה לשנה הבאה. וואו. שהוא היה כזה חצי כוח העונה, ואתה אומר שעונה הבאה הוא יפציץ. אמרתי כשהוא חתם דון, התבדיתי, אם יישאר גבאי. וואלה. בגלל מה שדיברנו עליו, הטיפול בכדור, הריצה הזאת, הדין דוידית הזאת, הוא מראה לך שזה לא במקרה, יש לו את זה. אוקיי. יהיה כואב לי לראות אותו בליגה לאומית פה, באיזה אפולה... לא, אני לא רוצה שישאילו לאומית בכלל, זה לא שיטה. לא חשוב, גם למכור לאשדוד, אי נוח מבחינתי. זה אותו משחק כזה של למכור לנתניה כזה. אתה יודע מה, הבאת לי רעיון, הבאתי את הקטגוריה ולא היה לי מישהו בראש בכלל. אבל בינתיים, בזמן שדיברת, אתה הבאת לי רעיון, מישהו שבכלל כרגע לא משחק בקבוצה. עמית ארזי. הוא יהיה הפריצה בעונה הבאה. הוא אחד כזה, העונה, אתה לא יודע מה הולך איתו? אני באמת לא יודע מה קורה איתו. עונה הבאה, הוא יפתיע אותנו. יאללה. בוא נשאל אותך שאלה כזו. מבין כל העמדות שבשאיפה יגיעו שחקנים זרים, איפה תהיה הפגיעה בינגו? רוצה להאמין ש10. רוצה מאוד להאמין ש10. למרות שברק בשיטה שלא משחקים 10, הוא משחקים 2 שמיניות, אבל 10, אוקיי. יאיר מרדכי, יצליח במכבי חיפה? כן. וואו. לתחושתי כן. אתה יודע מה, זאת אומרת כן, הוא משחק 10/כנפיים. לא, הוא כנף שמאל, אבל הוא... כמה שערים ייתן בעונה הבאה? 8. וואו. זה הצלחה לעונה ראשונה בעיניי. בטח, לשחקן כנף. ברור. חזיזה בעונה מזעזעת נתן 6. כן. שכולם פנדלים, כן? אז זה 3-4 מהם, אבל בסדר. כן, לא, הוא יכול להצליח. לא יודע אם הוא יהיה שחקן ראשון, אם הוא יהיה שחקן הרכב, אבל תלוי בו, תלוי הרבה בו. חזיזה הגיע לפה, השחקן מחליף, לא ספרו אותו כל כך, הוא התברג לאט לאט והגיע להיות שחקן מרכזי, והיה חלק משושלת מפוארת. הכל תלוי ביאיר מרדכי, ונראה שהוא אחד שעובד קשה. יפה. לא מוותר לעצמו. טוב, אז בוא נבטיח לנו קודם כל הקיץ הזה פרק בשבוע, שלא ניצור פה יותר מדי פערים. כן. יהיה גם על מה לדבר. בטוח. ונביא לפה עוד אורחים מעניינים בקיץ, נמצא איזה... יש גם כל מיני תכנונים מעניינים, עוד לא התקנתי איתום אפילו. יש הפתעות. חושף לי בלייב. אולי יש הפתעות. חושף לי בלייב דברים. כן, לא, שכחתי, נכנסתי פה ברוח שערה, כרוח שערה, וישר התחלנו להקליט וזה. לא הספקנו לדבר. טוב, יאללה, תחנו את המוח. כן. חברים, תודה רבה שהגעתם עד כה, פרק 179 של יציע הכבוד, הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. תודה רבה לקהילת מכבי חיפה עולמות. תודה רבה לפודקאסט פקטורי הנהדרים. נמרוד עוד, המון המון תודה. תודה לך, תום. תודה לעונה שנגמרה. שלא יעבדו עליכם בקיץ. תזכרו את הסלוגן, שלא יעבדו עליכם. רגע מדברים עם ההוא, רגע מתייעצים עם החתול של הזה, רגע שואלים את האוגר של ההוא. אל תאכלו את הקשקושים האלה. תודה למאזינים כמובן ולצופים, שהיו איתנו כל העונה המזעזעת הזאת, וחוו איתנו את החוויות הנוראיות האלה. אז תודה גם, כל הכבוד לכם, אתם אמיצים וחזקים. הגדולים ביותר. לנו יש חיבור לקהל. כן, לנו יש. אנחנו יציע כבוד, עושים כבוד ליציע. לגמרי. אז תודה רבה שהגעתם, תודה רבה שצפיתם, שהאזנתם. נמרוד שוב, תודה רבה. תודה לך. ויאללה, נשתמע, קיץ רווי לפנינו. אני מקווה, בדרך כלל אין קיצים רבויים, אני מקווה שהפעם יהיה. לא, כי אין החתמות, אבל תמיד זה רווי. תמיד יש על מה לדבר. רווי, כן. בדרך כלל בכל מיני חרטוות, נקווה שהפעם זה החתמות. נראה. יאללה, נשתמע, ביי ביי. יאללה, ביי. יציע הכבוד, הפודקאסט שעושה כבוד ליציע. מגישים תום וקנין ונמרוד הוד.